כמה כסף רפאל הרוויחה מאז פרוץ המלחמה? זה יהיה בסביבות 1.5 מיליארד או 2 מיליארד שקל. כן, שכל הרווח הנקי כמובן של רפאל הולך או למדינה כדיבידנדים, או להשקעה במחקר פיתוח של מערכות הגנה ונשק עתידיות. כן, זאת אומרת, מה עושים עם הכסף? אני אשמח להיכנס, כי אתה יושב ראש רפאל, וזה באמת לא, הכסף הזה לא כולו הולך לכיס שלך, כמובן, זה לא העניין. אבל כן, אני רוצה להבין מה ההבדל בין שנים קודמות לשנים האלה. רפאל בעלייה, אבל העלייה דרך אגב התחילה עוד לפני המלחמה. ממש איכשהו במחצית שנת 22, אתה רואה שפתאום יש עלייה מאוד משמעותית בהזמנות מרפאל. דרך אגב, נדמה לי שזו תמונה דומה קצת גם בתעשייה האווירית ובאלביט, אבל ברפאל העלייה אפילו עוד יותר חדה, כן, עוד יותר תלולה, בהזמנות קודם כל מכל העולם, ואז עם פרוץ המלחמה יש עלייה גדולה גם בהזמנות הדחופות מצה"ל ומדינת ישראל. כן, זאת אומרת, ומה ההקשר דווקא לחוץ לארץ? זאת אומרת, היחסים עם ארצות הברית ודברים לסגנון הזה משפיעים? תראה, קודם כל המלחמה באוקראינה גרמה לערנות והגדלת הביקוש למערכות הגנה בכל אירופה וגם מחוץ לאירופה. פתאום העולם ראה שיש מלחמות, ואפילו מלחמות באירופה, כן, שנחשבה יבשת יציבה ושקטה יחסית, והערנות בנושאים האלה עלתה מאוד. שנית, מה שגם קורה בשנים האחרונות, העליונות המדעית-טכנולוגית של רפאל הופכת לכל כך דרמטית ומשמעותית, שגם בארצות הברית, גם באירופה ובכל רחבי העולם, אנשים מבינים שמערכות ההגנה, הנשק של רפאל, זה קלף מנצח. אין דומה להם, לא באירופה, לא בארצות הברית, אין תעשייה ביטחונית שמתקרבת לרמה של רפאל מבחינה מדעית וטכנולוגית. אנחנו באמת, לפחות נכון לעכשיו ולשנים האחרונות, מספר אחד בעולם. כן, טוב, זה מרתק בפני עצמו גם בהשוואה לשאר תעשיית הנשק בישראל, כי היא באמת מקום שמייצר הרבה, וגם יש בהחלט את מרוץ החימוש הזה שדיברת עליו באירופה, שקורה בזמן האחרון, שזה גם כן מרתק, אבל אני רוצה להבין יותר את ההשפעה של זה על הישראלים בפועל, על הציבור, ומה ההשלכות של עצם הרווחיות הגדולה הזאת בעת תקופת מלחמה. תראה, הרווחיות היא קודם כל לא מאוד גדולה. זה רווחיות של כמה אחוזים, כי גם המחזורים שלנו גדלו מאוד, ורפאל, בניגוד לחברות אחרות, המנדט שלנו, כפי שאנחנו תופסים את עצמנו, הוא קודם כל לא, למרות שכל חברה רוצה להרוויח, המטרה העיקרית שלנו היא לא להרוויח. לנו יש מנדט מבן גוריון, שנשאר עד היום. בן גוריון הקים את רפאל כחיל מדע בשנת 48, שבאמת הוא היה מרחיק רעות. הוא ראה שאנחנו הולכים לשרוד את מלחמת השחרור ולנצח, לקראת סוף מלחמת השחרור, ואז הוא אמר לעצמו, אוקיי, אנחנו נשרוד את הדבר הזה, אבל אנחנו תמיד נשאר כאלה קטנים, מבחינה גיאוגרפית וגם דמוגרפית, מבחינת אוכלוסייה ושטח, והעולם הערבי והמוסלמי ממרוקו ועד עיראק, בשטח מסוריה ועד תימן, גדול פי 1,000 מאיתנו. מבחינת אוכלוסייה אנחנו היינו 700,000 יהודים כאן לקראת סוף מלחמת השחרור, והערבים מסביבנו כבר היו 10 מיליונים. בן גוריון אמר, איך נשרוד, איך נאזן את המשוואה הבלתי אפשרית הזאת? הם תמיד יישארו הרבה יותר גדולים בשטח ובאוכלוסייה מאיתנו. ואז הוא אמר לעצמו, חוץ מגבורת חיילינו והרוח הציונית, האלמנט הנוסף הוא אם נשיג עליונות מדעית טכנולוגית דרמטית, משמעותית ביותר, וזה יאפשר לנו להילחם מעטים מול רבים, להתגבר על כל העולם הערבי והמוסלמי. כן, לצמצם את הפער. כן. ולכן הוא הקים את רפאל, הוא נתן הוראה לאסוף את המדענים והמהנדסים מכל יחידות צה"ל, תוך כדי עוד מלחמת השחרור, ולהקים את חיל המדע.
ובאמצע שנות ה-50 הוא הבין שצה"ל זה לא המקום הנכון, והוא הוציא את זה מצה"ל למשרד הביטחון, וכך נולדה רפאל, והשם שונה לרפאל, רשות לפיתוח אמצעי לחימה. הדבר הנוסף שהבינו מהר מאוד, שאתה לא יכול להסתפק בעליונות מדעית טכנולוגית מול האויבים הישירים שלך, מול אז מצרים, סוריה, ירדן, עיראק וכו'. אתה חייב לייצר לעצמך עליונות מדעית טכנולוגית גלובלית, גם מול האירופאים, גם מול הרוסים, גם מול האמריקאים. כי הרי גם הערבים מקבלים מטוסי F-16 ו-F-15 מארצות הברית, ואפילו F-35, וקונים טנקים מארצות הברית או מאירופה, כן, או ספינות, או מרוסיה או מסין. אז לא מספיק שאתה יותר טוב מהסביבה הקרובה. אתה חייב להיות מספר אחד בעולם. וזה הלגסי של רפאל עד היום. כלומר, אנחנו רוצים להיות חברה רווחית, אנחנו רוצים לתרום דיבידנדים למדינה, כסף לקופת המדינה, ולא כמו בעבר הרחוק לחיות על קופת המדינה, אלא להפך. אנחנו לא רוצים להיות לנטל, גם לא כלכלית, אבל הדבר הכי חשוב שמנחה אותנו, זה אנחנו רואים את עצמנו כאחראים העיקריים לשמירה ואפילו להגדלת היתרון המדעי-טכנולוגי של ישראל. לגמרי, זה ממש מרתק. אני רוצה גם שנלך לכיוון, כאילו אמרת על עניין הרווחיות, שאנחנו כמה ביחס לשנים עברו, נשמח רק לנתון אם יש לך משהו להגיד, רק בשביל שנוכל להבין את האירוע. השנה אני מעריך שנגמור ברווח נקי של מעל מיליארד שקלים, שזה אומר רווח גולמי לפני מיסים וכולי, של בסביבות 2.5-3 מיליארד שקל. כן, אבל בהשוואה ללפני, אמרת 22, היה בעצם... לא, זה הכל גידול. היינו רגילים לרווח של כמה מאות מיליונים בשנה. כן. עכשיו אנחנו כבר נשיק לאזור המיליארד. וזה בעצם קשור לבאמת, כמו שאמרת, מרוץ החימוש הזה האירופאי, העניין ההבנה בארצות הברית לצרכים האלה, וגם פה, המלחמה... תראה, הרווח שלנו לא מגיע מצה"ל. כן. בישראל, חצי מהמחירות שלנו בערך הם בארץ וחצי בעולם הרחב. בישראל אנחנו בקושי, מה שנקרא break even. כלומר, אנחנו לא מרוויחים אנחנו מקווים לא להפסיד. צה"ל זה שלנו. צה"ל או זרועות הביטחון האחרים. את עיקר הרווח שלנו אנחנו עושים בחול. אני לא אציין בדיוק דברים, אני רק אגיד שמה שאנחנו מוכרים לצה"ל בשקלים לפעמים, אנחנו מוכרים בחול, אם זה 100,000 שקל לצה"ל, אז זה גם 200,000 בחול. רק בחול בדולרים, או ביורו. כן, אז ההשפעה העיקרית על הרווחיות הנוכחית? היא הייצוא. היא הייצוא חד משמעית. הבנתי. הייצוא. וזה קורה בגלל בעצם המהלכים הגלובליים, המגמות האלה. גם בגלל הערנות, פתאום מדינות המערב ומדינות בעולם בכלל, גם המתיחות באוקיינוס השקט, בין סין לשכנותיה, ליפן, טיואן, פיליפינים, אוסטרליה, כן? הודו, פקיסטן, אתה רואה בכל העולם, ערנות הולכת וגוברת. כן. לצורך להיות מסוגל להגן על עצמך. אז יש פה ערנות כלל עולמית, או גידול כלל עולמי, וכפי שאמרתי, הרווח העיקרי שלנו הוא בחול, כי שם העובדה שהטילים שאנחנו מוכרים, או הסנסורים, או אמצעי הגילוי, או אמצעי ההטיה, או דברים כמו כיפת ברזל, או טילי ספייק, או דברים כאלה, או מעיל רוח לטנקים. אנחנו יכולים באמת לקבל מחירים מאוד גבוהים על הדברים האלה. כי אנחנו או הכי טובים בעולם, או היחידים בעולם. כן. למשל, מעיל רוח לטנקים. אין שום מדינה שהצליחה לעשות את הדבר הזה. אתה יודע מה זה מעיל רוח? אנחנו לא סומכים רק על השריון של הטנק. כשמתקרב טיל או רקטה לטנק, יש מקם קטן, הוא מגלה אותם במרחק מאות מטרים, וישר מחשב, אם הם הולכים לפגוע בטנק, אז בנקודה מסוימת, המערכת מיירטת את הטיל לפני שהוא מגיע לטנק. כן. זאת אומרת, לא נותנים לו בכלל להגיע לשריון של הטנק או של הנגמש. חמאס פיצו על הפער הזה עם דרכים אחרות, כמו לזרוק פנימה. לא פיצו, כי במקום אנחנו ראינו את התמונות של הטורים המשוריינים של רוסיה, וגם של אוקראינה. אתה רואה עשרות טנקים
כן, שרופים, ואצלנו, לצערנו, מדי פעם מצליחים לפגוע באיזה טנק. נכון. אבל אנחנו נכנסנו עם הטנקים גם לדרום לבנון, שזה שטח קשה, גם לעזה, שזה שטח מאוד קשה מבחינה אורבנית, ולשמחתנו, ברוב מכריע של המקרים, אין 100%. מעיל רוח נתן הגנה לא מושלמת, אבל גבוהה מאוד, קרובה למושלמת לטנקים שלנו ולחיילים שלנו, שישבו באותם טנקים או נגמשים. כן. קודם כל, אני ממש... אז כן. ארצות הברית קונה מאיתנו מעיל רוח, לטנקי האברמס האמריקאים. גרמניה החליטה שכל טנקי הלאופרד, שנחשבים מהטובים בעולם, יוצאים כבר מקו הייצור עם מעיל רוח בפנים, ולאחרונה גם בריטניה החליטה שכל טנקי הצ'אלנג'ר 3 יצוידו במעיל רוח ישראלי, ואפילו דרום קוריאה קונה מאיתנו מעילי רוח, לטנקים שלה. זאת אומרת, אין לנו מתחרים. כיפת ברזל, אין דבר כזה בעולם. מערכת שמיירטת רקטות וטילים מטווחים קצרים ובינוניים. זה ייחודי. מעיל רוח זה ייחודי. הלייזר בכלל זה פריצת דרך עולמית, שכל המעצמות נכשלו בהשגתה במשך עשרות שנים, ורק ישראל, או יותר נכון חברת רפאל, הצליחה איפה שכולם נכשלו. אז באמת הצלחנו לייצר יתרון מדעי-טכנולוגי, שקודם כל הוא לטובת מדינת ישראל, אבל הוא גם מאפשר לנו לייצא. צריך להבין את החשיבות של הדבר, אני אתן רק הדגמה אחת. כיפת ברזל היא מערכת יחידה מסוגה בעולם. היא מיירטת טילים ורקטות, לא ב-100%, אין 100% כפי שאמרתי, אבל לא רחוק מ-100%. כן, השיעור היירוט שלה, שיעור ההצלחה שלה הוא נושק ל-100%, הוא באזור ה-95% פלוס, לא ייכנס בדיוק לכמה. עכשיו, תחשוב, בשנתיים האחרונות ירו עלינו קרוב ל-40,000 טילים ורקטות. הרוב מלבנון ומעזה, אבל גם ממקומות אחרים, מסוריה, מעיראק, מתימן, מאיראן. כיפת ברזל עשתה 95% מעבודת ההגנה. המערכות האחרות, חץ, קלע דוד, עשו את 5% הנוספים. בלי כיפת ברזל, 40,000 טילים ורקטות, היה פה מרחץ דמים בערים שלנו. זה ברור, כן. מרחץ דמים, אלפי הרוגים, אולי עשרות אלפי פצועים, והמדינה גם הייתה מתקשה לתפקד. כלומר, העובדה שהכלכלה פחות או יותר תפקדה, נכון, היה מילואים, יש מילואים, יש אזעקות. אנשים בלי כיפת ברזל היו חייבים להישאר בבתים. לא היו יוצאים לעבודה, למפעלים, לא להייטק. סטודנטים לא היו הולכים לאוניברסיטאות, תלמידים לא היו הולכים לבתי ספר. רק מפעלים חיוניים בצו מיוחד היו עובדים, בלי כיפת ברזל. שירתה את הרוב המכריע של הטילים. אמרתי, זה לא 100%, אבל זה הגנה של 97-98%. המדינה גם לא הייתה מתפקדת כלכלית. ואפילו צה"ל, קח את שדות התעופה של צה"ל, או את הימ"חים שהמילואים מתגייסים. אם לא היה לנו את כיפת ברזל, האש על הבסיסים שלנו, הייתה מקשה על צה"ל לתפקד, הוא היה מתפקד תחת אש, אבל זה היה פוגע בתפקוד שלו. מילואימניקים צריכים להתגייס בימ"ח, אם כל הזמן נופלות רקטות, בימ"חים או שטחי כינוס. קשה לפעול. חיל האוויר צריך להמריא ולנחות כל הזמן, אם פוגעות רקטות בבסיסי חיל האוויר ואין הגנה של כיפת ברזל או מערכות אחרות, זה מקשה על התפעול, ואותו דבר כל דבר אחר. כן. לכן, אני יכול להגיד במפורש שכיפת ברזל, שהיא פיתוח ייחודי בעולם, הצילה את מדינת ישראל בשנתיים האחרונות. כן. מאחר שזה עבד כל כך טוב, אז אפילו לפעמים שוכחים את העובדה הזאת. כן, כי אתה יודע, זה... כן, נהיה מובן מאליו. כן, זה כבר נהיה מובן מאליו. שיש כיפת ברזל ורקטות לא צריכות לנחות ברחובותינו, ואם נוחתת רקטה, שואלים מה קרה, ירו 100 רקטות, אחת נחתה בראשון לציון או בתל אביב, צריך לבדוק למה כיפת ברזל לא ירתה גם אותה. ברור, כן. זה אני ממש מבין, לחלוטין. כיפת ברזל זה משהו שכולנו נראה לי בישראל יודעים להודות עליו. קודם כל אני רוצה להגיד שאני ממש מעריך
את זה שאתה פה בכלל ומדבר על הדברים האלה, זה משהו שהציבור ואני תופסים מאוד מרתק וחסר מידע לגביו, וזה ממש מעניין. אני רוצה לגעת בכמה דברים. קודם כל, עניין הלייזר, אנחנו חייבים לדבר על זה, אנחנו תכף ניגע בזה. משהו שמתוך הדברים שאתה מדבר עליהם, שני דברים. אחד, העניין של היותנו צריכים בכלל את הדברים האלה, זה נראה לי משהו שצריך להבין, כי בשאר המקומות בעולם שלא מפתחים את זה, גם אין צורך כל כך. אנחנו מקום מאוד ייחודי בהקשר הזה. יורם אטינגר, אני לא יודע אם אתה מכיר אותו, בוודאי. היה כאן, והוא אמר לי בגאווה שהוא גאה להיות מעבדה בתנאי קרב של ארצות הברית לייצור נשק. זאת אומרת, אנחנו בעצם משמשים כמעבדה. כי אין מקום אחר שיכול בכלל לשאת בדברים האלה. אז זה משהו שנשמח להתייחסותך אליו, אבל גם משהו שנשאר לי מאחור במה שמקודם דיברנו, זה עניין ההשפעה של זה על הכלכלה הישראלית. כי הרבה מדברים, אני שומע קולות לכאן ולכאן. פריחה, קריסה, כל מיני דברים יכולים לקרות. אז שני נושאים יש פה. ראשית, אני דוחה את התזה שאומרת, ההצלחה הגדולה שלנו בפיתוח מערכות הגנה, מערכות לחימה, כיפת ברזל, לייזר, מעיל רוח, תעשיות אחרות גם כן, חץ, תעשייה אווירית או דברים אחרים, נובעת בגלל הכורח. יש מדינות אחרות שגם הן נמצאות תחת איומים או במצבי מלחמה, דומים לשלנו, למשל אוקראינה, כבר 3 שנים. נמצאת תחת מתחים אינסופיים של טילים ורקטות וכטב"מים באלפים. ושם לא מצליחים להפיל 95 או 99%, ואפילו לא 50%. אז יש פה הבדל של משך הזמן, אנחנו תחת... כן, אבל אוקראינה תחת איום, היה גם את הסכסוך ב-2014 וקודם, ומדינות אחרות, ודרום קוריאה חוששת מצפון קוריאה, וגם יפן, כן, וכולי. נכון, כן. נכון שאנחנו מאוימים במיוחד ומכל הכיוונים, וראינו את זה בשנתיים האחרונות, אבל גם מדינות אחרות מאוימות, וכולם יצטרכו כיפת ברזל. הנה, טראמפ עכשיו מכנה את זה גולדן דום, כן, אנחנו כיפת ברזל באנגלית נקראת איירון דום, הוא קורא לזה גולדן דום, והודיע שהוא מוכן להוציא $100 מיליארד כדי לתת הגנה טובה לארצות הברית בפני טילים ורקטות, כמו מדינת ישראל. שהמודל הוא כיפת ברזל, כן? אנחנו מאוד גאים בזה שנשיא ארצות הברית בכבודו בעצמו מדבר על כיפת ברזל, ואומר שארצות הברית צריכה משהו דומה, שיתאים כמובן לצרכים שלה, שהם קצת שונים. אבל מדינות באירופה ודאי שצריכות את זה. כיפת ברזל נותנת הגנה מצוינת, לא רק בפני טילים ורקטות, גם בפני כטב"מים, טילי שיוט, הרוסים יורים טילים, כטב"מים איראנים על קייב, כטב"מים מסוגים אחרים, ואנחנו גם בזה כיפת ברזל מצטיינת, למרות שהלייזר הוא יהיה game changer בעניין הזה. לכן באמת יש פה מצוינות, ויצירתיות מדעית אקדמית, ברור שזה גם כורח, אבל יש פה מצוינות מדעית אקדמית, שלא קיימת במקומות אחרים בעולם. חד משמעית, מסכים. התזה שאתה דוחה, אבל היא החלק שלי, בתוך מה שאמרתי, החלק של אטינגר, שאומר שבעצם אנחנו מעבדה בתנאי קרב, זה בכל זאת נשמע תקף בתוך תשובתך. תראה, זה נכון שאנחנו חצי בתנאי קרב, אבל זה לא קריטי. גם חלק גדול מהמוצרים שלנו, למשל משפחת טילי הספייק, שבישראל זה מה שנקרא תמוז, גיל ואחרים. זה הטיל הטקטי הכי נמכר בעולם, הטיל של רפאל. עד היום זה 60 או 70 אלף, כולל ההזמנות שיש לנו מהיום. זה הרבה יותר מכל טיל אחר שארצות הברית מכרה בעולם, או צרפת, או בריטניה. בעולם המערבי לפחות זה הטיל הטקטי הכי טוב וגם הכי נפוץ. לצה"ל משתמש בו, אבל עוד 43 מדינות קונות את הטילים האלה מישראל. יש להם טווחים יותר ארוכים, מטילים מקבילים, יש להם דיוק הרבה יותר גבוה, ויש להם עוד יתרונות. עכשיו תיקח את המשפחה הזאת, היא ב-43 מדינות, על מסוקים, על נגמשים, על ספינות, על שיגור מהכתף, משפחה שלמה. אנחנו כמובן מקבלים פידבקים.
גם משדות קרב אחרים, או מתרגילים, או מניסויים, כן? גם מצבאות אחרים. אז הפידבקים האלה זה לא רק מהזירה שלנו. כן. ברגע שאתה נמצא פחות או יותר בכל העולם, 43 מדינות רוכשות את הטילים שלך ומשתמשות בהם כבר 20 שנה. אז אתה מקבל גם המון פידבקים, כן? והמון תוצרים, גם שדות ניסוי ושדות קרב ותרגילים שנעשים במדינות אחרות, ואז אתה יכול עוד יותר להשביח את המערכות שלך. כן. ככה שכל הסוגיה הזאת היא מורכבת. יש כמובן מערכות שפיתחנו את כיפת ברזל. לא היה שום שדה ניסוי בהתחלה, כי לא היה דבר כזה בעולם. אף אחד לא חשב בכלל שזה אפשרי ליירט טילים ורקטות בטווח קצר. אלה טילים בליסטיים, אז יש בכל זאת כמה דקות עד שהם מגיעים, ומסלול מאוד מאוד קבוע, אז אפשר להשקיע הרבה כסף ולייצר חץ או תד ולפגוש אותם בחלל. כן, אז אתה אומר, זה לא משהו מיוחד אלינו באופן ספציפי ברמת הזה. הניסוי קורה בכל המדינות שלהם אתה מספק בעצם את הניסוי. נכון, נכון, נכון. אני מבין. אז אני אומר, כן, אנחנו מקבלים פידבק משדה הקרב ומשכללים את המערכות שלנו בזכות, לצערנו, המלחמה בשנתיים האחרונות. אבל אנחנו היינו הכי מתקדמים בעולם גם קודם לכן. כן. עד כדי כך, דרך אגב, אני לא אציין שמות בפומבי, אבל נפגשתי בשנתיים וחצי שאני יו"ר רפאל עם ראשי התעשיות הביטחוניות הגדולות בעולם, מארצות הברית ומאירופה. ובחדרים הסגורים, כולם אומרים, עם רפאל אנחנו כבר לא מסוגלים להתחרות. או איך אמר לי מנכ"ל של חברת ענק בארצות הברית, אחת מהידועות בעולם, אומר לי, אני כבר מזה 7-8 שנים מבין שרפאל זה אופרה אחרת, או כמו שהוא אמר, אתם כבר לא בשתי מדרגות, אלא בשתי קומות מעלינו. כן. ואז הוא אומר לי, המזל שלנו שאתם לא עושים הכל. שאתם לא מייצרים מטוסים, לא מייצרים הליקופטרים, שאתם משאירים כמה דברים שאתם לא עושים, כי כל מה שאתם עושים, באמת, אתם כן. לא צעד אחד לפני כולם, אלא מספר צעד. כן, אז אוקיי, אז מתוך הדבר הזה, אני משהו שלא לגמרי הבנתי, כן או לא, זה בעצם האם המלחמה טובה עבור רפאל, אתה מבין? ובשאלתי גם זה, האם היא טובה עבור הכלכלה הישראלית, בעצם זה שרפאל מפתחת את הנשק. היא לא טובה עבור רפאל, יש לנו פצועים, יש לנו משפחות שכולות, גייסו לנו, רפאל היא מאוד קרבית, בשלב מסוים מתוך 10,000 עובדים גייסו לנו איזה 2,500, וואו. רבע מהחברה היה בעזה, כן, ו3/4 ייצרו את אמצעי הנשק לחברים שלהם בעזה. סורץ. אז המלחמה לא... אנחנו לא אוהבים את המלחמה. היית מעדיף עבור רפאל שהמלחמה תיגמר. עבור כל מדינת ישראל. כן, זה ברור, אני בכוונה עושה הפרדה, כי יש פה משהו שהציבור אולי לא רואה. לא רצינו במלחמה הזאת. היא נכפתה עלינו בטבח הנורא של 7 לאוקטובר, בהתקפה הנוראית מעזה, ואחר כך מיד, כן, קודם כל הצטרף החיזבאללה, אחר כך כל מיני מיליציות בסוריה ועיראק, אחר כך האיראנים והחות'ים וכולי, וארגוני טרור ביהודה ושומרון ניסו לגבות אותם. אז כפו עלינו את הדבר הזה. לא רצינו במלחמה הזאת, והיא נכפתה עלינו. ורפאל הייתה מסתדרת מצוין גם בלי המלחמה הזאת. הבנתי. אני אגיד לך את האמת, אפילו היינו רווחיים יותר, כי וואלה. מה קרה במלחמה? חלק גדול מהמוצרים שמכרנו למדינות אחרות, במחירים הרבה יותר גבוהים, בתיאום איתם בדרך כלל, באנו ואמרנו, זה נספק לכם עוד 2 זה הולך עכשיו לצה"ל. אז אתה מעדיף פחות למכור לצה"ל, כי זה פחות, זה בשקלים, לא, אני לא זה בדולרים. לא, ואני אומר נטו עסקי. המטרה העיקרית שלנו זה ביטחון ישראל. ברור. אני רק אומר שמבחינת רווחיות, הייתה פה גם פגיעה מסוימת. א', גייסו לנו חלק עצום מהחברה. וב', כל מיני מוצרים שמכרנו לכל מיני מדינות בעולם, ברווח מאוד טוב, באנו ואמרנו, רגע, עכשיו צה"ל צריך את זה, אנחנו מתנצלים, תקבלו את זה עוד 2. וואו. אנחנו עכשיו, אפילו היו דברים שכבר לקחנו ממדינות, שהבאנו, שסיפקנו למדינות, ולקחנו חזרה לטובת צה"ל.
וואו, טוב, זה אז, אבל כפי שאמרתי לך, ה- יש לנו סדר עדיפויות ברור. ביטחון ישראל, מדינת ישראל, אזרחי ישראל, היתרון המדעי-טכנולוגי של צה"ל ויתר זרועות הביטחון, הוא מקום מספר אחד. הרווח וההצלחה של החברה כחברה, מבחינה כלכלית, כן. זה חשוב, אבל זה בא בעדיפות השנייה. אני מבין. יש לי פה כמה שאלות פולו-אפ בהקשר הזה, אבל העניין רק של ההשפעה של זה על כלכלת ישראל, מה אתה יכול להגיד לנו על זה? תראה, מלחמה היא סך הכל לא טובה לכלכלה. אז יכול להיות שאתה מרוויח באפיקים מסוימים, אבל סך הכל מלחמה היא לא טובה לכלכלה. כרגע, כמו שזה נראה, כלכלת ישראל עמדה במלחמה הזאת באופן פנטסטי. אני יכול להגיד לך גם על חברת רפאל. אם היית שואל אותי לפני המלחמה, מה היו התוצאות של רפאל אם בשנה הבאה יגייסו לך 20-25% רבע מהחברה, ובמקום לעבוד אצלך בפיתוח ובקווי הייצור ובניסויים הם יהיו בצה"ל. לא ישלמו לך את השכר שלהם, אתה צריך להוציא את זה מעצמך, כי אתה חברה ממשלתית, אז אין את הכיסוי. יירו עליך, בעיקר שהתחממה המלחמה בצפון, כי המתחמים העיקריים של רפאל הם בגליל, מכון לשם ומכון דוד, ליד קרניאל וליד עכו. יירו עליך מאות ואלפי טילים, והעובדים שנשארו, כן? שלא גויסו למילואים, יצטרכו כל היום לעבוד בצורה כזאת שהם רצים 8 פעמים ביום לממדים, ואז חוזרים לעבוד, עד שהמלחמה בלבנון נפסקה. לא ירצו לבוא לקוחות מהעולם, כי הם לא באים תחת אש, לבקר או לבדוק, גם לא להתקין מכונות וכו'. יהיה עליך חצי אמברגו, שיקשה עליך להשיג חומרי גלם או כל מיני רכיבים. והיית שואל אותי, אוקיי, ובתנאים האלה, מה יהיה מצב אחר? ותצטרך לקחת חלק גדול מהעסקאות שלך, לבטל אותם בחול, כי צה"ל זקוק לאותם מוצרים באופן דחוף, אז אתה לוקח מלקוחות בחול, משלם להם לפעמים פיצויים, כן. במקום להרוויח עוד משלם להם פיצויים ונותן לצה"ל. אם הייתי אומר מראש, שזה מה שיהיה, הייתי אומר, הלוואי שהחברה תשרוד, שלפחות תחזיק את הראש מעל פני המים. הסתבר שגם תוך כדי המלחמה המשכנו לעלות, גם בצבר ההזמנות, גם ברווחיות, זה מראה לך. באמת, אבל בסוף, למרות שהכלכלה החזיקה מעמד בצורה מעוררת השתאות, אחרי שנתיים של מלחמה, הרי לא רק אצלנו גייסו עובדים, בכל החברות בארץ, גם בהייטק, גם בתעשיות רגילות, גם בחקלאות, בתיירות, תיירים לא הגיעו לארץ וכו'. זה פגיעה מערכתית. ברור. הכלכלה הישראלית באמת הוכיחה חוסן וחיוניות בלתי רגילים, כי אתה מסתכל על אוקראינה, מה קרה לה אחרי 3 שנים מלחמה? 3 שנות מלחמה, יש פגיעה מאוד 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 קשה וירידה ברמת החיים באוקראינה. כן? דרך אגב, מאוקראינה גם ברחו מיליוני אנשים, כי פה יותר חזרו לארץ, בגלל המלחמה, מה שברחו מהארץ. יש בטח גם ברחנים, אבל התופעה הכללית הייתה של ישראלים ויהודים, וגם חיילים שהיו בחופשה בחו"ל או בלימודים, רק חזרו כדי להיות פה בשעה הקשה, או לתרום כלוחמים, או במקומות אחרים במדינה. כן. בתוך זה, אתה אומר, אבל מבחינת השפעה ישירה על הכלכלה בפועל, ואתה יודע, יש עוד השלכות, אנחנו לא רואים את נכון. גם אם המלחמה נגמרת מחר, יש עוד השלכות של עצם. ההשלכה שכמובן צריכה להדאיג אותנו, אנחנו השגנו במלחמה הזאת ניצחון מדהים על הציר האיראני, כולל על האיראנים עצמם, במבצע עם כלבי, או מלחמת 12 הימים, אבל גם סוריה יצאה מציר הרשע, משטר אסד התמוטט, במידה רבה בגלל המכות שהנחתנו על חיזבאללה, שהפסיקה לתת גיבוי למשטר אסד. חיזבאללה על הקרשים, חמאס לא נשאר ממנו הרבה מבחינה צבאית, למרות שהוא עוד יכול אולי להשליט טרור בעזה, אבל מבחינה צבאית כלפי ישראל, הוא איבד את בוא נגיד, אם לא 100%, אז 95% מהיכולות שלו, או 97%. אז יש פה ניצחון צבאי גדול, שאף אחד דרך אגב
לא שיער אותו. נכון. אבל זה עניין ביטחוני. כן. העניין הכלכלי הוא לאו דווקא... אבל אנחנו משלמים מחירים בזירה הבינלאומית, בעיקר באירופה, וקשה לנבא, ואנחנו גם לא יודעים אם מלחמה תיפסק עכשיו או לא, כמה זמן עוד תימשך. אבל באירופה זה מתחיל לעלות לנו ביוקר, גם ברמה הכלכלית. אנחנו מפצים על זה במקומות אחרים בעולם, אבל בהחלט אי אפשר לזלזל בסוגיה הזאת, שישראל היא לא כלכלה אוטרקית. כן. חלק עצום מההצלחה הכלכלית המדהימה של ישראל, התוצר לנפש, כן, אני זוכר שאני מוניתי לשר אוצר בתחילת 2009, קיווינו להיות ברמה של קפריסין או פורטוגל בתוצר לנפש. כן. היום עברנו את קפריסין, ועברנו את פורטוגל, ועברנו את ספרד, ועברנו את איטליה, עברנו את צרפת, עברנו את בריטניה, ואפילו את גרמניה. זה דבר מדהים, שהתוצר לנפש בארץ הזו, המבודדת הזו, המותקפת, עם הוצאות הביטחון העצומות, ועלויות הביטחון העצומות, מצליחה ככה לשגשג. והשגשוג הוא לא שבנינו פה את המשק האוטרקי הכי יעיל בעולם, אלא השגשוג נובע במידה רבה, בגלל ההצלחה שלנו בעולם, בגלל שאנחנו מוכרים לכל העולם, בגלל שמשקיעים לכל העולם, באים פה להשקיע בהייטק הישראלי. יש פה הצלחה מסחררת, אבל היא קשורה בקשר הכלכלי שלנו עם העולם הרחב. ולכן מי שחושב שאפשר להסתדר בלי העולם הרחב, אי אפשר להסתדר בלי העולם הרחב לאורך זמן. שמח שאתה אומר את זה, כי הרבה אנשים פה שמצדדים בניצחון הביטחוני, את זה זורקים מהשולחן. אבל אני רוצה להבין יותר גם את מה שאתה אומר על בהקשר של... אגב, אני רק רוצה להבהיר, לניצחון הביטחוני יש ערך כלכלי גם כן. כלומר, הסרת האיום, העולם מתחיל להבין, העולם הכלכלי, שהאיום של חיזבאללה ירד מאוד, שהאיום של סוריה כחלק מהציר האיראני הוא הוסר, שהאיום של החמאס הוא כבר ירד מאוד, ובעיקר שאיום הגרעין האיראני חטף מכה מאוד קשה. אז יבואו יותר משקיעים. ברור, ישראל עכשיו פתאום פחות מאוימת. וגם זה חשוב מבחינה כלכלית. כלומר, מצד אחד יש את הנזקים של המלחמה, המילואים וההוצאות הכבדות, וגם החצי חרם בעיקר במדינות אירופה. זה העניין. מצד שני, יש פה גם תועלות גדולות בהסרת האיומים, גם מבחינה כלכלית. אי אפשר לזלזל באפקט הכלכלי של מדינה פחות מאוימת היום, מה שהייתה לפני שנתיים. נכון. כן. אז לכן התמונה הזאת מורכבת. אתה יודע, אנשים תמיד לוקחים פן אחד, ואומרים, זה טוב, זה רע, זה... התמונה מורכבת. בגלל זה אני מנסה להבין את הטווח הרחוק. ויש עכשיו באופן חד משמעי, יש כרגע נהירה החוצה של משקיעים ישראלים גם בכל מיני הקשרים. יש גם הפוך, כמובן, אבל לפי מה שמדובר באופן הכי בריש גלי על ידי כל המשקיעים, הם לא רוצים, כולל מייקרוסופט שיצאו מפה ממש בשבועות האחרונים. שזה דברים שאותי מדאיגים, אבל אני בהחלט רואה את האופן שבו. קודם כל מדאיגים בצדק. מצד שני, אני יכול להגיד לך בלי לפרט, שאליי כיו"ר רפאל פנו בשנה האחרונה, כולל בחודשיים האחרונים, קרנות השקעה ומשקיעים כבדים ביותר, בעיקר מארצות הברית, אבל לא רק מארצות הברית, שבאו ושאלו איך אפשר להשקיע ברפאל. אמרתי להם, אי אפשר. זו חברה ממשלתית, כרגע, אולי בעתיד יפריטו אותנו, כרגע אנחנו חברה ממשלתית. לא, הם אומרים, אנחנו רוצים להשקיע כמה מאות מיליונים או כמה מיליארדים, לעשות משהו משותף איתכם, אולי בארצות הברית, אולי פה, אולי שם. כלומר, יש גם את הכיוון הזה. לגמרי, שזה העניין באמת אני רוצה לחזור לעניין הזה בדיוק, וגם משהו שבתשובתך מקודם בנוגע לרווחיות והתועלת של זה עבור המדינה והכל, ואני גם אשמח לגעת במה שאמרת עכשיו על הפרטה, אם זה משהו שאתה רוצה, אבל העניין הפיתוח שקורה בעת מלחמה, הלייזר זה משהו שהואץ בעקבות המלחמה, אני מניח. לא, ממש לא. הבנתי. אבל אני אשמח שתרחיב גם על מה שכן. זאת אומרת, מה קורה עם הלייזר ועם הפיתוח עצמו. הלייזר הוא בדיוק בלוחות הזמנים שהתחייבנו אליהם עוד לפני המלחמה. אבל אני רוצה להסביר למה הלייזר זה פריצת דרך דרמטית.
אפילו יותר מה שכיפת ברזל, שהיא ייחודית בעולם, או מעיל רוח, שהוא גם ייחודי בעולם. אתה רק יכול לפני זה להגיד על עניין הפיתוח, האם אין שום קשר בין מלחמה לא מלחמה, ומה גורם לפיתוח לקרות כל כך מהר, ולמה אנחנו היחידים שמצליחים בכלל לפתח? לא, אין קשר למלחמה. אין. פריצת דרך הגדולה נעשתה לפני 5 שנים, אבל אולי באמת אני אסביר את זה קצת, כדי להבין למה בעתיד זה תהיה נקודת מפנה, נקודת ציון בהיסטוריה המדעית-טכנולוגית של העולם. זה לא עוד מערכת נשק שפועלת קצת אחרת. זה אופרה אחרת לחלוטין. אז קודם כל, כדי להבין את התמונה הזאת, אני אסתכל בפרספקטיבה היסטורית רחבה. משחר ההיסטוריה האנושית, מהתקופה הפרה-היסטורית, אנשים נלחמו זה בזה לצערנו. איך נלחמו? תמיד זה היה בסופו של דבר, בחשבון אחרון על ידי השלכת חפצים. בתקופה הפרה-היסטורית, באדם הקדמון, הם זרקו אבנים אחד על השני, אבנים וסלעים. כן, יש מקומות שעדיין ככה גם. כן, יש מקומות שעדיין ככה. כן. אחר כך התחילו לראות חיצים, חץ וקשת, אחד על השני. כן. אחר כך לזרוק חניתות. בתקופה הרומית כבר היו בליסטראות שזרקו גושי סלע, או לפעמים גם מטענים בוערים לטווחים של 100 מטרים. אז התפתחו התותחים, והתחילו לראות פגזים אחד על השני. חלק מהם מילאו גם חומרי נפץ. היום הכלי המרכזי לפגוע אחד בשני הוא טילים, כן? יורים טילים, רקטות, טילים נגד טנקים, טילים נגד מטוסים, נגד ספינות. אבל בסוף, החץ והטיל, האבן והחנית והבליסטרה ופגז התותח, בסוף אתה לוקח חפץ קשיח, חפץ חומרי כלשהו, אלמנט חומרי, ומתיח אותו בצד השני. אוקיי. הטווחים הולכים וגדלים, החפצים האלה הולכים ונהיים קטלניים יותר, אבל בסוף, זה כמו האבן שהאדם הקדמון השליך אחד על השני, או הירה חץ בתקופה אחד על השני. כיפת ברזל זה נגד זה. כיפת ברזל זה גם בסוף טיל. כן. טיל שיוצא, ובמקום להיות מסוגל להפיל רק מטוס, הוא מסוגל להפיל טיל אחר. הוא פוגע בטיל אחר, או מתפוצץ ממש בקרבה מיידית אליו ומחסל אותו. אבל זה עדיין חפץ. כן, במקרה הזה טיל. טיל מאוד מתקדם, עם כושר תמרון, אבל חפץ שטס דרך האטמוספירה ופוגע באויב, במשהו אחר. הלייזר זה לא חפץ. זה לא טיל, זה לא אבן, זה לא חץ, זה משהו אחר לחלוטין. אתה הורג את האויב, במקרה הזה, אם אנחנו מדברים על המערכת החדשה שנקראת אור איתן, שאנחנו מספקים לצה"ל עוד חודשיים, את הטילים והרקטות של האויב, לא על ידי זה שאתה משגר איזשהו חפץ, איזשהו קליע, איזשהו פגז, איזשהו טיל, אלא אתה משגר קרן אור מרוכזת. במהירות, הטילים הכי מהירים בתוך האטמוספירה, אני לא מדבר בחלל, בתוך האטמוספירה. מטוס קרב יכול להגיע ל2,000 קילומטר לשעה, זה מהר מאוד. טילים 3,000, 4,000 קילומטר לשעה, טילים היפרסונים 6,000 קילומטר לשעה. הלייזר זה 300,000 קילומטר, אבל לא לשעה, לשנייה, זה מהירות האור. מהירות האור, כן. זה פי כמה אלפים יותר מהר, זה כאילו בעצם הלייזר הוא כל כך מהיר, זה מהירות האור, שכאילו כל המטרות האחרות קופאות באוויר, הטיל הוא כאילו נח באוויר יחסית למהירות הלייזר. הדבר שיותר לדעתי פה בכלל שובר את המוח, זה עניין העלות. כן. בתוך מה שאתה מדבר, זה בעצם בדיוק הפוך. אז קודם כל הלייזר התגלה בשנות ה-60 של המאה הקודמת. וברגע שהוא התגלה, הסתבר שלייזר זה אור, אבל זה אור מאוד מאוד ממוקד ומרוכז, מאוד אנרגטי גם כן. אז הסתבר שזה אור שאפשר לעשות איתו כל מיני דברים. למשל, אפשר להדפיס איתו במדפסות, כי הוא גם מאוד חד ומדויק. אז יש מדפסות לייזר. למשל, אפשר לעשות אותו ניתוחים, ניתוחי עיניים, ניתוחים אחרים, כי הוא מאוד מדויק, והוא יותר מדויק מסכין המנתחים הרגילה. למשל, אפשר אפילו במפעלים שרוצים לעבוד ברמת דיוק מאוד גבוהה, לחתוך כל מיני דברים, פרוסות סיליקון, מתכות, כל מיני דברים עם לייזר.
אבל כל הדברים האלה נעשים שאתה משגר את הקרן לייזר במדפסת, או בניתוח בעין, או בתעשייה, ממרחק של כמה סנטימטרים. כן, שעושים לך ניתוח בלייזר, המכשיר לייזר יורה לך את הקרן לייזר לאיפה שצריך, ממרחק של סנטימטרים בודדים. למה זה חשוב? כי הלייזר מתפזר באוויר. וככל שהמרחק גדל, ויש יותר אוויר בין המטרה למקור, הקרן מאבדת את הקוהרנטיות ואת האחידות שלה ומתחילה להתפזר. בעיקר דרך אגב, בגלל הפרשי טמפרטורה אפילו קטנים באוויר. כלומר, אם פה ובעוד 10 מטר הטמפרטורה טיפה שונה, זה יגרום לשינוי קל. במטר אחד או ב10 מטר לא תרגיש את השינוי הזה, אבל ב100 מטר זה מתחיל להצטבר, ובקילומטרים זה כבר מצטבר לכך שהקרן מתפזרת לך לגמרי. ועל המכשול הזה לא הצליחו לעבור, הרי נשק לייזר, אתה לא יכול להגיע לאויב מ5 סנטימטר. כן, זה פחות מרובה, פחות מחץ וקשת. אתה רוצה לפגוע באויב, או במקרה שלנו, בטילים וברקטות ובכטב"מים ובמטוסים של האויב, בטווחים של קילומטרים. אף אחד לא הצליח לחצות את המכשול הזה. שהלייזר מתפזר באוויר, כלומר, המחשבה הראשונה הייתה, אוקיי, אפשר לחתוך מתכות בלייזר, אז אפשר גם לחתוך טיל באוויר. כן, אפשר. אם הוא יושב לך 10 סנטימטר, או 2 מטר מהמכשיר שלך. ובמשך 60 שנה, לכולם היה ברור מצד אחד, שנשק לייזר זה game changer, כי אתה זול מאוד לייצר את הקרן, זה רק חשמל. המהירות שלה היא בעצם אינסופית, היא מגיעה למטרה באפס זמן, המטרה לא מספיקה לזוז בכלל או להתחמק. ויש פה יתרונות עצומים. וכל המעצמות, בראשם ארצות הברית, ניסו לפתח נשק לייזר, משנות ה-70 של המאה הקודמת, כבר 60 שנה מנסים. ולא הצליחו. עד כדי כך שבשנות ה-80 האמריקאים כבר אמרו, אי אפשר להתגבר על האוויר, האוויר מפזר את הלייזר. בעיקר תהליכים של זרימות של אוויר חם, אוויר קר, הן משבשות את הלייזר. וככל שהמרחק גדל, אז השיבושים מצטברים, אז השיבוש גדל. אז האמריקאים בשנות ה-80 חשבו לייצר לוחמת לייזר בחלל. זה היה חלק ממלחמת הכוכבים של ריגן. הם אמרו, אנחנו נשים בחלל לוויינים גדולים, שיהיה בהם מכשירי לייזר, בחלל אין אוויר, אז אין מה שיפזר את הלייזר, אז אפשר לפגוע בטילים רוסיים גם בטווח של 2,000 קילומטר. הגיוני. אבל זה לא עבד, כי בכל זאת צריך הרבה אנרגיה ומכונה גדולה לייצר קרני לייזר, ואתה לא רוצה שזה יעבוד פעם אחת, אתה רוצה שזה יעבוד הרבה פעמים. לא הצליח. הפתרון שבו נקטו לאחרונה, חלק מהמדינות, ארצות הברית, בריטניה, אני חושב שגם סין, אוסטרליה, שמנסות לפתח נשק לייזר, הם פשוט עושים קרן מאוד חזקה, תותח לייזר מאוד מאוד חזק, ואז אם זה לטווח קרוב, נגיד האמריקאים שמים את זה על ספינות. אם ליד הספינה מגיע רחפן או טיל שיוט שהוא לא כל כך מהיר, והקרן תשב עליו מטווח של 200-300 מטר, מספיק זמן, אז היא בסוף תחמם אותו, תשרוף לו את הכנף, והכנף אולי תתנתק, המסלול שלו ישתבש, הוא ייפול לים. אז הצליחו. רחפנים, מל"טים להוריד מטווחים של כמה מאות מטרים. אבל זה לא יעיל. אתה צריך קילומטרים, לא מאות מטרים, ואתה צריך גם להוריד גופים מהירים, לא רק גופים איטיים, שאתה יכול לשבת עליהם הרבה זמן. גם אצלנו בארץ היו ניסיונות, היה נאוטילוס בתחילת שנות ה-2000, מערכת ישראלית, אמריקאית ישראלית, שקצת ניסו אותה, אחר כך סקייגארד, וברפאל היה צוות חוקרים שעבד על זה, ולפני 15 שנה מערכת הביטחון בצדק, מבחינתה אפשר להבין את ההחלטה הזאת, הודיע לנו, אין יותר כסף ללייזר, זה לא עובד, האמריקאים נכשלו, הרוסים נכשלו, הסינים נכשלו, הבריטים נכשלו, זה עובד רק לטווחים קצרים של עשרות או מאות מטרים, זה לא יעיל,
זה לא בסדר העדיפויות שלנו, יש לנו דברים יותר דחופים, מה שלהשקיע שוב ושוב במחקר בלייזר. הפסיקו לממן את זה. ו3 דוקטורים ברפאל, דוקטורים לפיזיקה, התעקשו להמשיך. ביקשו תקציבים בתוך רפאל, התעקשו להמשיך. עכשיו, זה האופי המיוחד של רפאל. אנחנו גם מתנהגים לא רק כתעשייה ביטחונית, אלא כמוסד מחקר אקדמי. אז אם 3 דוקטורים רציניים באים ומשוכנעים שיש טעם להמשיך במחקר הלייזר, שיש להם סיכוי לפריצת דרך, והם צריכים לאורך השנים כמה מאות מיליוני שקלים, אז ברפאל, גם אם צה"ל ומשרד הביטחון אומרים לא, אנחנו לא מאמינים בזה, אנחנו לא רוצים להשקיע בזה, אין לנו כסף בשביל זה, אז ברפאל השקיעו. ואז, לפני 5 שנים, 2019 או 2020, הם מצאו דרך איך לעקוף את האוויר, ולהשאיר את הקרן בריאה ושלמה, ממוקדת וחזקה ואנרגטית, גם מעבר למסך האוויר, בטווחים של קילומטרים רבים, ואפילו 10 קילומטרים. יש טעם להסביר את ה... כן, אני אסביר את זה על כן. קצה המזלג. במקום לייצר קרן מאוד חזקה, שתאבד מכוחה כל 100 מטר, ברפאל עשו איזו התחכמות. המציאו פטנט, המציאו כמה פטנטים, אבל יש אחד שאני יכול לדבר עליו, השאר אנחנו שומרים קרוב לחזה, חלק מהסודות, אבל המציאו אופטיקה אדפטיבית הפוכה, שמאפשרת לנו כאילו להתעלם מהאוויר ולשמור את הקרן שלנו חזקה, שלמה ובריאה וממוקדת, כאילו אין אוויר. איך אנחנו עושים את זה? מה זה אופטיקה אדפטיבית ואופטיקה אדפטיבית הפוכה? קודם כל, המונח אופטיקה אדפטיבית הוא לא חדש. זה פיתוח בתחום האסטרונומיה בשנות ה-60 או ה-70 של המאה הקודמת, טלסקופים ארציים שצופים בכוכבים, האור שמגיע מהכוכבים או מגרמי השמיים, שהוא חודר לאטמוספירה, האוויר גורם לו לשינויים קלים, ולכן אנחנו רואים את הכוכבים מרצדים, כי האוויר כל הזמן קצת מפריע לתמונה. דרך אגב, כשאתה רואה כוכבים מתחנת החלל, הם לא מרצדים. לא, כן. הריצוד הוא תופעה אטמוספרית. וזה כמובן פוגע בחדות של התמונות בטלסקופים. מה עשו? אמרו, רגע, אנחנו יודעים מה רמת השיבוש, אנחנו נתקן את התמונה, נעשה מה שנקרא פוטושופ. כן, כמו שעושים לדוגמניות, אנחנו מבינים מה פגום בתמונה, בהתחלה עשו את זה מכני, אחר כך ממוחשב, אנחנו נתקן את התמונה, נוריד את ההפרעות של האוויר, מה זה, כן? נתקן את התמונה, אבל זה קל לעשות שהתמונה אצלך. כבר קיבלת את התמונה בטלסקופ, ועכשיו אתה מפעיל היום איזו תוכנה שמתקנת את התמונה, מורידה כאילו את ההפרעות, את הריצוד. ברפאל, 3 דוקטורים פיתחו אופטיקה אדפטיבית הפוכה. אנחנו נתקן את התמונה, אבל לא אצלנו, אלא על המטרה, על האויב. איך אנחנו עושים את זה? עכשיו בוא נסביר את המנגנון, אוקיי? במקום לראות קרן אחת חזקה, אנחנו יורים 100 או 200 קרניים קטנות. אנחנו מפצלים את כוח הלייזר שלנו, דווקא לא מחברים אותו. אנחנו אומרים, אנחנו נראה 100 או 200 קרניים קטנות. נגיד את זה אחרת. יש לך פה איזה בקבוק אולי, שיש עליו איזה כיתוב שאני יכול להשתמש בו? להשתמש כאיזה... אני חושב. בקבוק במקום טיל, כן. אוקיי. בוא נניח שזה הטיל... רק למאזינים שלא צופים, אנחנו כרגע עושים הדמיה עם בקבוק. כן. בוא נניח שהבקבוק הזה הוא טיל, אני יושב פה מערכת הלייזר שלי, כאן, כן, על הקורסה, וכאן אף טיל במרחק 10 קילומטר, ואני רוצה להפיל אותו עם לייזר. אז קודם כל, מה הדרישות כדי להפיל עם לייזר? לא מספיק שקרן הלייזר תפגע בטיל. אני צריך שהיא תפגע בנקודה מסוימת בטיל, אני צריך לחדור את הפלדה של הטיל, את המעטפת של הטיל, שבדרך כלל זה פלדה די נוקשה, להגיע לחומר נפץ שנמצא על הראש הקרבי של הטיל,
לגרום לפיצוץ החומר נפץ, ואז הטיל יארס. כי אני כן. רוצה total loss. אני לא מספיק לי לחולל בטיל איזה שינוי, שאולי לפגוע לו בכנף, או במבנה האווירודינמי, ואז במקום בתל אביב הוא ייפול בפתח תקווה, או במקום בחולון בבת ים. זה לא מספיק טוב לי. אני רוצה לחסל אותו. אז אני צריך לכוון לנקודה מסוימת, לנקודה הכי נכונה בדרך כלל בראש של הטיל, לחדור אותה ולגרום לפיצוץ הטיל. במקום לראות קרן חזקה, נניח מ10 קילומטר לכיוון הנקודה הזאת, שתתפזר באוויר ובסוף תגיע לקטן מטושטש שלא יעשה הרבה, אני יורה מראש 100 או 200 קרניים קטנות לאותה נקודה שבחרתי. אבל לכל אחת מהקרניים האלה אני נותן אפיון או תדר קצת שונה. מה קורה? כל אחת, האינטראקציה שלה עם האוויר תהיה קצת שונה. האוויר יטפל בה, או יפגע בה, או יזיז אותה בצורה קצת שונה, יסיט אותה בצורה קצת שונה מהמסלול. זה בעצם הסתברות. כן. אני בכוונה יורה 100 או 200 קרניים לאותה נקודה. מה אני אקבל על הטיל? זה הטיל שעף במהירות עצומה. נגיד 100 מתוך הקרניים יעברו למעלה ולמטה, כי האוויר יסיט אותה, ובכלל לא יפגעו בטיל. לא יראה אותם יותר. 100 יפגעו פה מסביב, בטיל, אבל לא דווקא בנקודה שרציתי. 1 או 2 מהקרניים במקרה יזוזו ימינה שמאלה, ויפגעו בדיוק סטטיסטית. יפגעו מאוד קרוב או בדיוק בנקודה שאני רוצה. הבנתי. אבל זה לא מספיק. כי זה 1 או 2 מתוך 200. זה רק 1% מהאנרגיה, או מהכוח שלי, או 0.5% אם זה 1, נכון? כן. עכשיו מתחיל הקסם הגדול. ליד תותח הלייזר, או מקרן הלייזר, אני שם טלסקופ לייזר, שאנחנו פיתחנו, ייחודי מסוגו בעולם, שקורא את תמונת הלייזר. הטלסקופ מסתכל על הטיל, והכל קורה במהירות האור. קרני הלייזר ששיגרתי לטיל, 100 שכן פגעו בסביבת הטיל, מכולם יש איזה החזר לטלסקופ, כמו מקם או כמו אור רגיל. בטלסקופ אני רואה בדיוק איפה פגעו 100 קרניים שכן פגעו בטיל. ואני רואה בטלסקופ שקרן מספר 37 במקרה זזה כנראה קצת ימינה, קצת שמאלה, עוד פעם ימינה. יש יכולת לעקוב אחרי כל אחת. כן, אחרי איפה היא פגעה בטיל. כן, אתה יודע, קרן 37 פגעה פה. לכל אחד יש אפיון קצת שונה. אז אני רואה בטלסקופ שקרן 37 פגעה הכי טוב מכולם. אולי אפילו במדויק. כן. 1 מתוך 200. באפס זמן, הכל קורה במהירות האור. הקרניים פוגעות בטיל, חוזרות לטלסקופ. כלומר, ההחזר חלש שלהם מגיע אליי לטלסקופ. באפס זמן, אני אומר, עכשיו קרן 37 פוגעת נכון, כל ה-200 עכשיו מקבלות את אותו אפיון של קרן 37. את אותו תדר. עכשיו הם כולם, לא אכפת לי שזאת ימינה ושמאלה, אבל התזוזה ימינה ושמאלה תביא אותם בדיוק לאותה נקודה, כי הם עכשיו כמו קרן 37. וואו. אני חייב לעשות את זה באפס זמן כמעט, בזמן C, כי הטיל זז במהירות עצומה וכו'. אבל מה? אחרי חלקיקה שנייה, הטיל כבר במקום אחר. והאוויר גם יש מערבולות, ומה שנקרא טרובולנס משתנה. אז אחרי כמה חלקיקי שנייה, שוב זה לא עובד, אני שוב מפזר ל-200 קרניים, ושוב מסתכל בטלסקופ. עכשיו אני רואה זה כבר לא קרן 37, אלא קרן 155 פוגעת הכי טוב. באפס זמן אני אומר, עכשיו כולם מחכים את קרן 155, וכך הלאה והלאה. אני חוזר על התהליך הזה, אלפי פעמים כל שנייה. מאחר שאנחנו מדברים על 100 או 200 קרניים, אני בעצם יוצר מיליוני פעולות של התאמה של הקרן, פיזור והתאמה, פיצול ואיחוד, פיצול ואיחוד, אני בעצם יוצר כמה מיליוני פעולות כל שנייה. ובשיטה הזו אנחנו מצליחים, באופטיקה האדפטיבית הזו, שהיא ייחודית לרפאל, אנחנו צריכים להגיע למצב שכמעט כל האנרגיה, רוב הזמן נשארת על הנקודה הנכונה. עכשיו, ב-2022, אחרי שהמדענים שלנו, זה כבר היה צוות יותר רחב מה3 האלה, שהצטרף אליהם, פיתחו גם את המכשיר הראשון, לנסות את זה וזה, את המודל הראשון. עדיין התקשו כולם להאמין שזה יעבוד, זה תיאוריה, כן? הורידו את זה לנגב, את המכשיר הראשוני שיצרו, ולתדהמת כולם ירו רקטה,
טיל, רקטה, טרח. כיוונו את הלייזר, טרח, הלייזר פוצץ את הרקטה. יראו עוד רקטה, טרח, הלייזר פוצץ את הרקטה. יראו פגז מרגמה, טרח, הלייזר חתך אותה לשתיים. באוויר. הכל קורה שהפגז והרקטה טסים במהירות עצומה, זה לא איזה רחפן שטס לאט. כן, יראו רחפנים, יראו כטב"מים, הלייזר הוריד את הכל. מדהים. ואז הכל התהפך. פתאום במערכת הביטחון. במקום להגיד למה אתם סתם זורקים על זה כסף, חבל על הזמן, חבל על הכסף, חבל על המדענים, יכולים לעשות דברים אחרים. פתאום אמרו, רגע, למה זה עדיין לא מוכן? למה לא גמרתם פיתוח? כן. אחרי 12 שנה שאמרו, עזבו, זה חבל על הזמן, אין לזה תקציב. אני יכול שאלות שנייה ברשותך. עכשיו רגע, רק אני כן, רוצה כן. להסביר עכשיו את היתרונות. רק משהו אולי ששנייה כן, זה, אוקיי. לכל מי שאולי חושש מחשיפת מידע מסווג או משהו כזה, אתה יכול, האם זה באמת, יש פה איזושהי סכנה בהקשר הזה, שאנחנו... לא, מה שאמרתי כבר הצגנו בעולם, זה מוצג ואין פה... דברים אחרים, וגם איך בדיוק אנחנו עושים את אותם מיליוני פעולות בשנייה, זה כמובן אני לא אפרט פה. יופי, כן. אני גם לא מתיימר להבין את הכל. ההישג הוא לא שלי, אני תמיד אומר, רפאל היא התעשייה הביטחונית היחידה בארץ, וכנראה בעולם, שיש בה 500 עם חברות הבת הישראליות שלנו, מעל ל-600 דוקטורים ופרופסורים. כולם דוקטורים ופרופסורים רציניים מאוד לפיזיקה, למתמטיקה, לאסטרונומיה, להנדסת חשמל, להנדסת מחשבים, לאלגוריתמיקה, למדעי הטבע ומתמטיקה, בהנדסה. כן. 600 פרופסורים ודוקטורים רציניים, ואחד דוקטור לפילוסופיה. שהוא לא מסוגל להחליף את המדענים המבריקים האלה, שבאמת עושים את העבודה והמהנדסים, אבל הוא מסוגל לפחות להסביר. בדיוק, כן. לפשט את הרעיון. כן. אתה רוצה להמשיך את מה שבאת להגיד על היתרונות? אז עכשיו היתרונות. היתרונות הם אדירים. ראשית, אנחנו נהדק את מערכת ההגנה של ישראל. הלייזר הוא יהיה משלים לכיפת ברזל ולקלע דוד, לא במקומם, כי יש מקרים שנרצה להשתמש בהם, אולי טווח יותר ארוך, אולי מזג אוויר, אולי התקפה רבתי, שאתה צריך הרבה כלי יירוט ומגיבים. הוא ישתלב במערכת שלנו. הוא בשלב הראשון לא יחליף אותה, אלא יתווסף עליה וישלים אותה. אבל מה היתרונות? אז קודם כל, בכלכלה. היום אנחנו מיירטים טילים עם טילים, אבל המיירט הוא בדרך כלל הרבה יותר יקר מהמיורט. כן, זה עשרות אלפי שקלים. למה? אני אסביר למה. חיזבאללה מייצר רקטה בינונית, עולה לו בערך $20,000. רקטה שנגיד תגיע לגוש דן מלבנון, רקטה לטווח בינוני פלוס. מה שאכפת לחיזבאללה, שהרקטה הזאת תמריא מלבנון, או לחמאס מעזה, ותגיע לגוש דן. איפה היא בדיוק תפגע, זה פחות חשוב לו. מצידו, אם היא תפגע בחולון או בת ים, ברמת גן או בפתח תקווה, בצפון תל אביב או דרום תל אביב, פחות משנה. זאת אומרת, המטרה שלו היא מאוד גדולה, זה גוש דן, של אותה רקטה. גוש דן זה 10 על 20 קילומטר, והוא גם לא זז. הוא נשאר קבוע במקום, כן? תל אביב או גוש דן כולו זה מטרה גדולה מאוד. לא כל כך קשה לפגוע בה. מה המטרה שלנו? שאנחנו יורים כיפת ברזל כנגד הרקטה הזאת, או הטיל הזה. אנחנו לא הולכים עם כיפת ברזל לפגוע בביירות. אנחנו הולכים לפגוע בטיל. בטיל שהאורך שלו אולי 3 מטר או 2 מטר, והרוחב שלו 30 סנטימטר. זה לא חבל ארץ. אנחנו רוצים לפגוע בטיל, במטרה קטנה מאוד. ולא רק זה, אלא שהמטרה הזאת זזה במהירות של 2,000 או 3,000 קילומטר לשעה. זזה מהר מאוד. כלומר, הם צריכים לפגוע בעיר גדולה, אנחנו צריכים לפגוע בגליל מתכת קטן שטס במהירות באוויר. לכן, בדרך הטבע, בדרך כלל הכיפת ברזל, או הקלע דוד, או החץ, הישראלים, או התד האמריקאי, הם יהיו הרבה יותר יקרים מהטיל האיראני, אם זה לטווח ארוך, או מהטיל של חיזבאללה, ולטווח בינוני, או מהטיל של חמאס לטווח קצר. כי אין מה לעשות, זה אתגר עצום. בלייזר, ואז החמאס, וגם האיראנים אומרים לעצמם, אוקיי, אנחנו נייצר אלפי טילים בליסטיים, או עשרות אלפי רקטות, שהימו על צפון ישראל ודרום ישראל, וגם על מרכז הארץ, זה מה שחמאס וחיזבאללה עשו. והישראלים
הם יפשטו את הרגל, הם יצטרכו לייצר עשרות אלפי כיפות ברזל וקלע דוד, כי זה טילים הרבה יותר יקרים. נכון שאחד היתרונות של כיפת ברזל, וגם של קלע דוד, הוא שאנחנו לא צריכים ליירט כל הטילים. כי אנחנו מיד רואים איפה הטילים נופלים, ואנחנו מיירטים רק את אלה שמסכנים אותנו. אם משהו נופל בים או בשדה פתוח, אנחנו חוסכים. אז המאזן הוא קצת יותר טוב ממה שתיארתי, אבל עדיין הם יכולים לבוא ולהגיד, אם אנחנו נייצר 300,000 טילים שיאיימו על ישראל, מה, הישראלים ייצרו 300,000 כיפות ברזל, או 150,000 כיפות ברזל, או 100,000, זה מאוד מאוד יקר. בלייזר המשוואה מתהפכת. להם עדיין עולה 5,000, 10,000 דולר לייצר רקטה זולה, 20 או 30 אלף דולר רקטה שתגיע לתל אביב, מלבנון נניח. כן. והיירוט בלייזר, הוא לא מיירט שעולה, במקרה של כיפת ברזל, 100,000 דולר בערך, קלע דוד זה כבר מתקרב ל1,000,000 דולר, חץ זה כמה מיליוני דולר, הלייזר מיירט במחיר של 2-3 דולר. לא, אבל חשבתי שאתה בא להגיד על העלות של המיירט עצמו. לא. היא יותר גבוהה מחץ, או ש... בלייזר אין עלות ליירוט עצמו. לא, הייצור של המכשיר עצמי שעולה, אני לא אגיד כמה, כמו שסוללת כיפת ברזל עולה, או סוללת חץ. שם זה לא יקום. אבל העלות העיקרית בדברים האלה, זה שאם ירית עכשיו 1,000 טילי כיפת ברזל, כדי להגן על חיפה או על גוש דן, אז אתה צריך עכשיו לייצר 1,000 טילי כיפת ברזל חדשים. אם כל טיל הוא 100,000 דולר, זה מגיע לעלויות של מיליארדים. בחץ אפילו כל טיל הוא מיליוני דולרים. זה מגיע לעלויות של עשרות מיליארדי דולרים. זה עלות כבדה מאוד. זאת העלות העיקרית. העלות העיקרית זה לא המערכת, אלא העובדה שאתה כל הזמן צריך לחדש את המלאי של המיירטים, של כיפות ברזל או של קלע דוד או של חיצים. אתה ירית, אתה צריך, זה כמו כדורים, ירית כדורים, אתה צריך לטעון מחדש את המחסנית, גם אנחנו טוענים מחדש את המחסניות של הכיפת ברזל. והטעינה הזאת עולה הרבה כסף. בלייזר, כל ירי נוסף עולה 2-3 דולר. כלומר, זה כלום. הם מוציאים 10,000 דולר על טיל, ואנחנו מיירטים אותו ב$2. 3 דולר, כמעט אתה צריך בלייזר, זה חשמל. אתה רק טוען חשמל או מגנרטור שצמוד אליך, או אפילו מרשת החשמל, אתה יכול לחבר למערכת החשמל, ולטעון מחדש את הבטריות של המכשיר. אני יכול ברשותך, יש לי... רגע, זה קודם כל יתרון עצום. כן. המשוואה מתהפכת, הם פתאום מבזבזים המון כסף, ולנו זה לא עולה כסף כמעט. כלומר, המכשיר עצמו עולה, אבל לא היירוטים. המכשיר יכול ליירט 10,000 יירוטים, זה לא עולה כסף. שנית, גם אין לך עניין של מלאים. יש לך מלאי אינסופי של מיירטים, כי זה חשמל. כל עוד יש לך חשמל, או גנרטור שמפיק חשמל, יש לך עשרות אלפי, אתה לא צריך לדאוג למלאים וכל הדברים האלה, ולאחסן אותם, ולהשקיע כסף בצבירת מלאים, כמה שאתה צריך יש לך. אתה מחבר לחשמל, יש לך לייזר. היתרון השני, שהלייזר יחסוך חלק גדול מהאזעקות בארץ. לא את כולם, אבל חלק גדול, ואני אסביר למה. בוא נראה קודם את המצב עם כיפת ברזל. יורים טיל מעזה, או מלבנון, בוא נשתמש בעזה, כי יותר קל להדגים את זה, לכיוון תל אביב. נגיד לכיוון האזור שאנחנו נמצאים בו, מרכז תל אביב. כן. מה קורה? אנחנו רואים את הטיל מתרומם, אנחנו קוראים לזה לפעמים זורח מעל עזה, הוא עולה כמו שמש, רק הוא עושה את זה מהר. אנחנו קולטים אותו בסנסורים שלנו, ואנחנו ישר מחשבים את המסלול שלו, לפי הזווית והמהירות והכל. אם אנחנו רואים שהוא הולך ליפול בים, לא נעשה כלום. אם אנחנו רואים שהוא הולך באמת ליפול באחת השכונות בתל אביב, אז אנחנו, שעכשיו כבר חישבנו את המסלול שלו, בזמן הנכון נוציא כיפת ברזל מאזור תל אביב, או פלמחים או משהו, ממשגר באזור גוש דן, טיל כיפת ברזל שיפגוש אותו באמצע הדרך וירט אותו. עכשיו יש לנו מצב של שני טילים, כמו שתי רכבות, מתקדמים אחד מול השני, הם ייפגשו בערך באזור אשדוד. כי הטיל מעזה יצא קצת לפני הטיל המיירט של כיפת ברזל, ייפגשו באזור אשדוד, באזור אשדוד הכיפת ברזל תשמיד את הטיל שנמצא בדרכו לתל אביב. בהנחה שכיפת ברזל תשמיד אותו, השברים ייפלו באשדוד.
אבל אמרתי, כיפת ברזל מתקרבת ל-100%, אבל היא לא 100%. פעם או פעמיים מתוך 100 טילים שיורים, היא גם לא מצליחה ליירט. אז אנחנו קודם כל נפעיל אזעקה בתל אביב. כי אנחנו לא רוצים אפילו שפעם בשבוע או בשבועיים, משפחות ילכו ברחוב ופתאום יקראו לגזרים על ידי טיל שלא הצלחנו ליירט. אז ליתר ביטחון נגיד לאנשים בתל אביב, תיכנסו לממ"דים או תפסו מחסה לכמה דקות. אנחנו נפעיל גם אזעקה באשדוד. כי אם כן יהיה יירוט מוצלח, אז תהיה נפילה חופשית של שברי ברזל מעל אשדוד. אנחנו לא רוצים שאנשים ילכו באשדוד עם עגלת ילדים ופתאום יפול על הילד או על האמא שבר ברזל. נגיד, הם כנסו גם אתם כמה דקות למקלטים. עכשיו מה קורה עם הלייזר? אותו דבר, הטיל זורח מעל עזה, אנחנו מיד רואים את המסלול שלו ומחשבים. הולך ליפול בים, לא קורה כלום. הולך ליפול בתל אביב, יוצאת קרן לייזר ליירט את הטיל. אבל כאן זה לא איזה חצי דקה או דקה ששני טילים לוקח זמן עד שהם יגיעו למפגש ביניהם. הקרן לייזר ב-300,000 קילומטר לשנייה, זה באפס זמן. היא, איך שהטיל זורח מעל עזה, הקרן לייזר פוגעת בו. וואו. היא אמורה להפיל אותו תוך שנייה, שתיים, תלוי בתנאים, תלוי במרחקים, לא חשוב, לא, אבל בשיא המהירות. הטיל יופל מעל עזה, תוך כדי ההמראה שלו עוד, כן, באפס זמן. לכן, יהיה לנו מספיק זמן, אם במקרה הלייזר נכשל, מה שלא יקרה לדעתי, אבל נניח שפעם ב-50 או ב-100 או ב-1000 הוא יכשל, יהיה לנו מספיק זמן לעוד ניסיון, יהיה לנו מספיק זמן לשגר כיפת ברזל, ויהיה לנו מספיק זמן להפעיל את האזעקה בתל אביב. אז אני לא אפעיל את האזעקה בתל אביב, כי יכול להיות שתוך כמה שניות, הטיל הזה יושמן מעל עזה. אני לא אטרטר את האנשים בתל אביב, יש לי עוד זמן. טוב. אני גם לא אפעיל את האזעקה באשדוד, כי אם הטיל יורט זה יהיה מעל עזה, השברים ניפלו בעזה, לא באשדוד. אז אני אחסוך את האזעקות גם בתל אביב וגם באשדוד. זה לא יקרה בכל התסריטים, אבל בחלק משמעותי של התסריטים, אנחנו נחסוך לעם ישראל גם את הטרטור הזה של להפסיק את הכל באמצע היום, לרוץ למקלטים, כן. להפסיק את העבודה, הגננת צריכה לאסוף את הילדים לממ"ד וכולי. ישמע שוליח, ממש לא, כן. זה ממש חשוב. אני יכול ברשותך מלא שאלות. כן. קודם כל, ממש מודה לך על ההסבר המפורט, שאני בהחלט טיפש מדי בכדי לגמרי להבין אותו. לא, תבחתי צוין. לא, ואני בדיוק, אני רוצה לוודא שהבנתי, כמו שאתה ציינת, גם אתה, לא בעצם המדענים עצמם, עניין ההסבר עצמו הוא חשוב. בעצם אתה מדבר על מאות קרני לייזר, נקודות אור שיוצאות בבת אחת, ועושות אוטו-קורקט בזמן אמת. כן, בעצם אפס זמן. אפס זמן, אני מניח שבבינה מלאכותית בדרך כזו או אחרת, שבעצם מייצרת ודאות סטטיסטית של פגיעה, נכון? לא, זה לא ודאות סטטיסטית, הפגיעה היא מוחלטת. אז יש לך 100% התמיכה? נכון שהיא מבוססת על סטטיסטיקה, אבל הסטטיסטיקה היא מוצקה. כן. מה שאתה רואה בפועל, לפני שבוע, השלמנו ביחד עם מערכת הביטחון וצה"ל וחיל אוויר את סדרה ארוכה של כמה שבועות ניסויים בלייזר בשלמה, בדרום הארץ, וצה"ל, לא רק אנחנו הפעם, צה"ל הכריז על המערכת כבשלה מבצעית. היית צריך לראות את זה, זה היה מדהים. הרתנו רקטות אחרי רקטות, פגזים של ארטילריה ומרגמה וכטב"מי. זה אחוז גבוה מכיפת ברזל? מה? זה אחוז יותר גבוה של דיוק? אחוז גבוה מאוד, אני לא אגיד בדיוק כמה, מאוד מאוד גבוה, מאוד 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 גבוה. והייתה שם משלחת אמריקאית מהפנטגון, שישבה בפפאור, ככה, זה באמת מדהים. אני ישבתי בפפאור, למרות שראיתי כמה פעמים, כל פעם שראיתי מחדש, אתה רואה, למשל, יורים פגז מרגמה. הלייזר טרח, מפוצץ אותו, חותך אותו לשתיים, אתה רואה את הפגז. הלייזר חותך אותו, כאילו הפגז עכשיו, יש שני חלקים, החומר, כן, שני חלקים שנופלים. כן. הוא מתחלק לשתיים, והוא כבר לא מתפוצץ יותר. הוודאות של הפגיעה, היא לא מתבססת על מתמטיקה למעשה, של עצם חוק המספר הגדול? כן, אבל זה בסוף אתה מקבל ודאות מוחלטת. וואו. זה לא סטטיסטיקה. הבנתי. בסוף המערכת פועלת כך, שאתה מקבל לא 100%, אבל את רוב הקרינה על המטרה, באופן נקודתי, כזה שבאמת יוצר את האפקט. כן. כמו שאתה חותך פלדה במפעל מטווח של 10 סנטימטר,
אנחנו חותכים טיל מטווח של קילומטרים. שורט, ורק סתם בשביל להבין, המערכת שיורה המון בעצם נקודות אור במקביל, העין האנושית לא תזהה את זה. לא, העין לא תראה כלום. זה בעצם אחד. כן, אתה גם לא תראה את הלייזר. אתה גם לא רואה בכלל את הלייזר. לא, אתה בדרך כלל, זה תלוי בתנאים גם של מזג אוויר ואיזה סוג לייזר, אבל בדרך כלל אתה לא תראה כלום. כלומר, אתה תראה מה שאתה רואה, טיל עולה. מישהו נותן הנחיה, אומר, כן, להפעיל בניסויים, כן. בשדה הקרב זה יהיה אוטומטי, מישהו אומר, לייזר פועל, פתאום אתה רואה נקודת אור על הטיל, ואחרי שנייה הוא מתפוצץ. טוב, סורת לגמרי. אז היתרונות ברורים, איך זה עובד ברור, האחוז הגבוה של ההצלחה ברור, כמה זה ודאי מבחינת שימוש, מה הלוח זמנים, כי נגעת בחודשיים, אמרת שעוד חודשיים זה נכנס. קודם כל זה המערכת הגדולה, העיקרית שאנחנו מוסרים לצה"ל, את הראשונה, עוד חודשיים, כמובן שצריך כמה וכמה מערכות להגן על כל מדינת ישראל, אז ייקח זמן לספק ולאמן את החיילים של חיל אוויר, אתה יודע, זה גם לוקח זמן לחיילים ללמוד איך להפעיל מערכת כזאת. הם כבר התחילו. מאוד זריזים שם בחיל אוויר בעניין הזה. ברור, נשמע שזה צריך לרכז מאמצים. אני יכול להגיד, כבר במלחמת חרבות ברזל מול לבנון, אנחנו נתנו לצה"ל מערכת אחרת של לייזר יותר קטנה. האחות הקטנה של המערכת הגדולה, שגם אותה פיתחנו, היא הייתה באמצע פיתוח, אבל הייתה בעיה של כטב"מים בגבול הצפון, אמרנו צה"ל, קחו, אולי זה יעבוד. לקחו. זה עבד פנטסטי, וזה הפיל מעל 50 כטב"מים של חיזבאללה מלבנון. בוא נגיד שהתוצאות היו מדהימות. וזה המערכת הקטנה עוד, כן. לא המערכת העוצמתית שאנחנו הולכים להעביר לצה"ל בעוד חודשיים. אז יש לך משהו לפרט על גם בטווח ארוך יותר של לוח זמנים? תוך כמה זמן אנחנו מוגנים בעזרת לייזר? ברגע שאנחנו מוסרים את המערכת הראשונה, ב-2006 היא כבר תתרום את תרומתה. 26. 26, כן. אבל זה כמובן מערכת אחת. אתה צריך, אנחנו ב-2026 אמורים למסור כבר כמה מערכות לצה"ל. זהו, חודשים או שנים? ב-27, זה... התרומה מתחילה והיא הולכת ועולה ככל שאתה מוסר יותר מערכות, אתה מאבד את ההגנה שלך. לוקח זמן להצטייד, זה לא שמיד יש לך את הכל. מה בהקשר לקטוף את הפירות הכלכליים? רגע, אבל שנייה, אבל אני רוצה להגיד, קודם כל, המערכת כבר הביאה לנו תועלת. בעיקר מול כטב"מים של חיזבאללה. המערכת אפילו הקטנה יותר, החלשה יותר. שנית, אנחנו עובדים כבר על הדורות הבאים של הלייזר, שיעריכו את הטווחים לעשרות רבות, ואני מאמין אפילו למאות קילומטרים, בכל מיני שיטות שאני לא אכנס אליהם. אנחנו כבר עובדים על לייזר שיהיה פי 2 ופי 4 ופי 10 בעוצמה, ולכן גם בטווחים, ממה שיש לנו היום. אנחנו עובדים בין השאר על מקור לייזר חדש, שנקרא דיפל, שרק אנחנו ושלושת המעצמות העיקריות עובדות עליו, אז ארצות הברית, רוסיה וסין כנראה, שייתן לנו עוצמות הרבה יותר גבוהות של לייזר. זה עדיין בפיתוח. כשאני סוכם את כל זה, היום הלייזר עוד לא מתאים לטפל בטילים בליסטיים מאיראן או תימן. רק בטווח קצר ובינוני, לא בטווח הארוך. בין השאר, כי הטילים הללו גם מגיעים במהירויות מאוד גבוהות, שהם חוזרים מהחלל חזרה לתוך האטמוספירה לכדור הארץ, אבל גם כדי להגן עליהם בפני הטמפרטורה העצומה של החיכוך עם האוויר, שהם חוזרים מהחלל לכדור הארץ, יש להם גם פלדה הרבה יותר רבה. אז הלייזר צריך לחדור יותר והרבה יותר חזק. יש בהם גם יותר חומר נפץ? זה לא... לא בהכרח. בטילים האיראנים כן, בתימנים יש פחות, כי זה טווח יותר ארוך, זה שקלול. אבל אני אומר, בלי להתחייב, הערכה, זו הערכה בלבד, הערכה שלי, שתוך בין 3 ל-6 שנים, אני לא יודע בדיוק לשים את האצבע, אנחנו כבר נשפר את המערכת בצורה כל כך משמעותית, שתהיה מסוגלת גם לטפל בטילים בליסטיים מאיראן. כרגע אבל, אני לא רוצה ליצור אשליות, זה עדיין לא התמונה. הלייזר לא מיועד. כן, אפילו לא, לשאלתי אפילו לא התכוונתי לזה. לטילים הבליסטיים טווחים ארוכים. זה אני מבין לגמרי. הוא כן יכול לטפל בקלות בכטב"מים מאיראן. זהו, כמה מהר אנחנו מוגנים בהקשר, בכל הדברים שהם לא בליסטיים, בעצם בכל ה... אבל בכל הגזרות. אנחנו מוגנים כבר היום טוב מאוד על ידי נכון, ברזל. אני מדבר גם ברמת עלויות, כל התועלות. דוד וחץ. ברור. אבל ברגע שהלייזר נכנס, הוא מוריד עלויות ומשפר את ההגנה,
וזה, אתה יודע, זה שאלה של קצב של הטמעת המערכת, אני לא אכנס למספרים וכולי, אבל זה יהיה משמעותי מהרגע הראשון, וזה ילך ויגדל בשנים הקרובות. ומה בנוגע ללקטוף את הפירות הכלכליים? כמה מהר אנחנו רואים מזה תועלת, גם כציבור וגם כרפאל? תראה, הסוגיה של היתרי ייצוא של המערכות האלה היא נתונה למשרד הביטחון. אנחנו יכולים לומר את עמדתנו מאוד ברורה, שלמדינות מערביות, מדינות ידידותיות, שווה לשווק את המערכת, כדי לקבל יותר פידבקים, יותר משאבים, כדי לפתח את הדורות הבאים, וכדי להוביל את השוק העולמי, לא לתת למישהו אחר פתאום להוביל את השוק העולמי, כן. ואז המישהו הזה גם הוא זה שיכול פתאום להתקרב אלינו, או לנסות להשיג אותנו. כשנשמח הבהרה, התועלת העיקרית תהיה מהייצוא של זה, או כבר מהפחתת העלויות של המלחמה? גם וגם, הפחתת העלויות היא פה דרמטית. זהו. היא פה דרמטית. אנחנו, בדרך כלל, כל מערכת חדשנית או מודרנית יותר עולה יותר כסף. זה כמעט תמיד ככה. המטוס המתקדם ביותר עולה יותר מהדור הקודם. הטנק החדש עולה יותר מהטנק הישן, כי יש יותר מחשבה, יותר פיתוחים, יותר מערכות, יש פתאום מעיל רוח על הטנק, יש פלדה מיוחדת, יש שריון ריאקטיבי, יש מחשבים, יש סנסורים חכמים, עולה יותר. אז בדרך כלל, החדש עולה יותר מהישן. יש מקרים חריגים שהחדש חוסך כסף. הלייזר זה המקרה הכי מובהק שאני מכיר. אומנם הלייזר עצמו, הפיתוח והייצור עולה כסף, אבל ברגע שיש לך את זה, אתה מוריד את עלויות היירוט ממאות אלפי דולרים ליירוט בממוצע, כי כיפת ברזל זולה, אבל כלא דוד וחצי יותר יקרים. כן. אתה מוריד את זה בממוצע מעשרות או מאות אלפי דולרים תחשוב, זה פחות ממנה פלאפל, 2-3 דולר, זה פחות ממנה פלאפל יעלה יירוט של טיל. פה אתה מדבר על כל הקרניים. אפילו פחות מחצי מנה. כן. אתה מדבר על כל הקרניים כולן, או אחת מכל המאות האלה שיוצאות? לא. יירוט עצמו עולה 2 עד... כן, היירוט עצמו. היירוט עצמו, זה לא... המערכת היא מערכת אחת. אנחנו כאילו משתמשים באותה עוצמת לייזר, במקום ליצור קרן אחת חזקה מלכתחילה, אנחנו יוצרים 100 או 200 קרניים קטנות, כן. ואנחנו כל הזמן עושים את ההתאמה בצורה כזאת, שבסוף זה כולם מתנהגים כמו קרן אחת, רק יש כל הזמן באלפי פעמים בשנייה את הפיצול ואת האיחוד של הקרן. פיצול ואיחוד לפי הנתונים שמתקבלים בטלסקופים שלנו. מטורף, וזה גם באמת מזכיר את הפריצות בהקשר בינה מלאכותית, מזכיר את המכוניות החשמליות, הקשר בזמן אמת לעשות את הקורא. אבל מבחינה טכנולוגית, העובדה שאנחנו מצליחים לעקוף את מכשול האוויר עם הלייזר, זאת מהפכה יותר גדולה ממכוניות חשמליות. כי זה פותח עוד המון אפשרויות בעתיד, גם צבאיות, אבל גם אזרחיות, שאני לא רוצה להיכנס לזה עד הסוף, כי חלק אנחנו שומרים גם קרוב לחזה, ובודקים, כן. אבל זה פותח, זה רק ההתחלה, זה פותח המון אפשרויות. לגמרי. אני רוצה משהו שנגענו בו בהתחלה, ובעצם אנחנו נשארנו בנושא הזה המון זמן, ואני שמח על זה מאוד, גם נראה לי אולי הכי חשוב בימים אלו. העניין בעצם של ראית שר המלחמה? הסרט? לא. אז כדאי מאוד לראות. סרט שבעצם מדבר על הרווחיות של מלחמה עבור קבוצות מסוימות בכלכלה של ארצות הברית במקרה הזה. לי זה משהו שאני מנסה עדיין להבין איך זה מתחבר פה, כי כמה בעצם המלחמה מאיצה את התהליך של הפיתוח של הדברים האלה, וכמה היא מייצרת את הנחיצות של גופים כמו רפאל בכלל ליצור את הדברים. קודם כל, אני לא יודע מה בארצות הברית או במדינות אחרות. אצלנו כל העם צבא. ולכן המוטיבציה הזאת לא קיימת. חלק מהעובדים שלנו איבדו את בניהם במלחמה. חלק מהעובדים שלנו נפצעו בעצמם. חלק מהעובדים שלנו, הם או בני משפחותיהם, הפכו לנכים. והם היום בשיקום. כלומר, אין בכלל המוטיבציה... כן, אני לא הלכתי לכיוון אינדיבידואלי. לא, אני רק אומר, בישראל, כן. שכל העם צבא, ובחירי התעשיות הביטחוניות, או שמשרתים בעצמם במילואים, או שהילדים שלהם משרתים במילואים, ברור. והמשפחות שלהם גם, והם יושבים עם המשלחות שלהם במקלטים, שיורים עלינו טילים מאיראן, או מלבנון, או מעזה, אף אחד לא אוהב מלחמה, ואנחנו נלחמים בגלל ההכרח.
אני את זה מבין. ההכרח לשרוד ולהגן על עצמנו. אני לא חלילה אומר או טוען שבעצם יש, אתה יודע, משהו, שמחה אישית מהמלחמה, משהו כזה. אני כן אומר אבל שאולי המלחמה מייצרת את הנחיצות ליצור דברים כאלה מהפכים, כמו הלייזר. אין ספק שהמלחמה, הלייזר דווקא לא דוגמה. הלייזר לא, אוקיי. כי הוא דווקא פותח, הפריצת דרך הגדולה הייתה לפני המלחמה. אבל אנחנו נמצאים באזור מלחמה שנים, יש נחיצות כזאת ליצור את הלייזר. אבל מערכות אחרות, כן, עברו שיפורים דרמטיים תוך כדי מלחמה. אמרתי קודם שזה כאילו חסרון לחברה שלקחו לה 20 או 25, לקחו לנו 2,000 או 2,500 עובדים לעזה. כן? אז אנחנו גם דואגים להם, אבל גם הם חסרים. ברור. ובגלל הסיווג הביטחוני ברפאל, אי אפשר להכניס 2,500 עובדים זמניים. אין דבר כזה. אנחנו היינו צריכים לייצר יותר, תקופת מלחמה, צה"ל זקוק ליותר עם הרבה פחות, ועוד תחת אש. אבל זה גם נותן לנו יתרון, כי העובדים האלה נותנים לנו המון פידבקים. הם בעצמם מפעילים את המערכות של רפאל. כן? יש לנו טייסים שמפעילים את החימושים או את הסנסורים שאנחנו ברפאל מפתחים לחיל אוויר, שהם טסו בלבנון, טסו באיראן, טסו בעזה, וחוזרים לעבודה ברפאל, נגיד סיימו מילואים, היו 4 חודשים מילואים, חוזרים הם ראו את זה בשטח. הם פתאום היו להם רעיונות איך אפשר לשפר, או איך אפשר לנטרל חלק מהבעיות או מהמכשולים. כן. יש לנו טנקיסטים ומפקדי טנקים ומפקדי חטיבות טנקים, שהם מילואימניקים ברפאל או מפקדי אוגדות, סגני מפקדי אוגדות. והם היו בעזה, הם חוזרים, הם באים עם פידבק, או בלבנון, חוזרים מלבנון עם פידבקים. זה אפילו בשדה הקרב, ראש החטיבה הוא מגד בשריון, סליחה, ראש החטיבה ברפאל, שמייצרת נניח את המעילי רוח, הוא בעצמו נמצא כרגע בעזה, כן, או בלבנון עם הגדוד שלו, והוא מדבר עם החברים שלו ואומר, תשמעו, תבדקו אם אפשר את זה ואת זה לעשות יותר משוכלל, שיהיה יותר קל להפעיל את זה אולי, או שאפשר פה לחסוך אולי איזה חצי שנייה, באיזה חשוב, זה בשדה הקרב. וזה מטורף. כלומר, זה באמת מטורף מהבחינה הזאת. אבל העניין של האופן, אותו מנגנון שאתה מדבר עליו בעצם שעושה המערכת עצמה, אנחנו עושים גם כחברה בעצם, אנחנו עושים ניתוח בזמן אמת של הטעויות והכשלים והכל, בשביל לדייק את עצמנו יותר, וזה משהו שמאיץ טכנולוגיה. אני יכול להגיד, בלי לפרט מספר, שאנחנו הכנסנו, תוך כדי השנתיים מלחמה, 10 שיפורים בתוכנה, גרסאות תוכנה חדשות לכיפת ברזל, בדיוק. כתוצאה מזה שמלקחים שראינו. בדיוק. אנחנו עושים תחקור על כל יירוט, על כל פעולה, כן. של כל המערכות שלנו, כיפת ברזל, מעיל רוח, כל המערכות שלנו, ואנחנו פתאום מוצאים דברים שאפשר לשפר. בדיוק, זה מה שאני אומר. אז האם אנחנו כחברה, כישראל עצמה, כמדינה, אנחנו, הנזק הכלכלי של המלחמה צריך פחות להדיג אותנו בגלל אותו רווחיות. צריך להדיג אותנו. לא, הנזק עולה על התועלת. עולה על התועלת. גם כלכלית וכמובן גם רגשית ונפשית, והעבדות והפצועים. הבנתי. יש לנו פה נזק כחברה ארוך טווח, שלא לדבר על הטראומה של 7 לאוקטובר, שקשה, למרות הניצחונות העצומים, בסוף על הציר האיראני, ובסוף כל האיומים שהיו איומים מאוד משמעותיים, גם של חיזבאללה, גם של איראן, לא התממשו, היו הרי תחזיות לאלפי הרוגים, 100 הרוגים, או יש כאלה שאמרו אלפי הרוגים אם יהיה מלחמה עם איראן, כן. לצערנו היו 30, אבל לא 300 ולא 3,000. זה שאתה מנצח, לא סוגר את הטראומה הלאומית של הטבח של 7 לאוקטובר. ייקח עוד כמה שנים עד שהיא תגלית. זה מזכיר לי את מלחמת יום כיפורים. ניצחנו בענק, הופתענו ב-73, המצרים חצו את התעלה, הסורים כבשו כבר את רוב דרום רמת הגולן. הצלחנו תנאי פתיחה קשים ביותר לעמוד ולהדוף אותם, והמלחמה נגמרה בזה שצה"ל היה בטווח תותחים לדמשק, ובקילומטר 101 לקהיר. ניצחון אדיר, בתנאי פתיחה מאוד קשים. הוא לא לקח... אבל הטראומה של ההפתעה ביום כיפורים, של כיבוש המוצבים, של השבויים, לקח לה עוד כמה שנים להגלית. זה כמובן מעולם לא נרפא עד הסוף. ולדעתי אותו דבר יהיה פה. הטראומה של 7 לאוקטובר, הניצחונות המדהימים שלנו,
והחשובים מאוד אסטרטגית, על ציר הרשע, על חיזבאללה בעיקר, על השינוי מצב בסוריה, על איראן, לא יחפו, לא יסגרו את הטראומה, את הפצע של השביעי לאוקטובר. אני אשמח אם אתה יכול להרחיב על איך אנחנו מתקדמים בהקשר הזה באמת, גם ברמה פוליטית וגם ברמה חברתית. לא, רמה פוליטית אני... לא ברמה... מאז שאני יו"ר רפאל, אני משתדל לא להתייחס לפוליטיקה האקטואלית. הבנתי, חשבתי דווקא בהקשר של הספר הנהדר שאתה כתבת. בהקשר של הספר אין לי בעיה, כתבתי את הספר. כן. אני מאוד גאה בו, ואני עומד מאחורי כל מה שכתבתי. זהו, אתה בעצם היית דמות בתוך הפוליטיקה שנים, ויש לך נקודת מבט נורא ייחודית בתוך עצם היותך שמה, והיום יו"ר רפאל. אז אני חושב שאסטרטגית ומגמתית, אתה יודע, אם אתה לא מעוניין לענות, אני מכבד את זה. תראה, הספר הוא הקומדיה הממשלתית, כתבתי אותו ברגע שהחלטתי שאני מסיים את הפוליטיקה. עוד הייתי בכנסת, אבל החלטתי כבר ביני לבין עצמי שאני לא רץ עוד פעם. 24 שנים, כמעט 24, 23 וחצי שנים בכנסת, בממשלות השונות, הספיק לי. ואז אתה בסוף מקבל החלטה, אתה אומר לעצמך, אם אתה רוצה להיות ראש ממשלה, אתה ממשיך עם זאת שאיפת חייך. ואם אתה מחליט שזה תפקיד שאתה לא רוצה לעשות, זה להיות ראש ממשלת ישראל, התפקיד הכי קשה בעולם. זה טרומפלדור, טוב למות בעד ארצנו. לגמרי. אז אמרתי לעצמי, הייתי כבר שר אוצר. זה התפקיד הכי משפיע בממשלה. יותר משר חוץ או שר ביטחון. הייתי 4 שנים שר אוצר בתקופה הכי סוערת בכלכלה העולמית, תקופת המשבר הגלובלי. הייתי שר אנרגיה, שר מודיעין ועניינים אסטרטגיים, הייתי יו"ר ועדת חוץ וביטחון. 24 שנים, אתה גם משלם מחירים. החלטתי שמספיק. ואז חשבתי שאני אחזור לאקדמיה, דרך אגב, ללמד, אני אוהב ללמד פילוסופיה של המדע, זה המקצוע הבסיסי שלי. נכון, כן. ואז כשאל אותי ראש הממשלה, זה היה גם לפני הבחירות וגם אחרי הבחירות, הוא ראה שלא ניתן לשכנע אותי להישאר בממשלה, שפשוט הספיק לי. אמר לי, אבל צריך אותך בתחום הביטחוני. אתה עם הידע, היכולות, הנטייה שלך לאיפכא מסתברא, לחשיבה מחוץ לקופסה. אז איך אפשר להשאיר אותך שותף סוד ובר שיח בתחום הביטחוני? ושאלתי, אתה תהיה אולי מוכן להיות יו"ר רפאל? אמרתי, וואי. מצד אחד רציתי לחזור לאקדמיה, להרצות, לכתוב ספרים וכו'. מצד שני, רפאל? תמיד הרצתי את רפאל. כשמוניתי ליו"ר ועדת חוץ וביטחון ב-2003, אז זכיתי להתחיל להכיר באמת את כל התעשיות הביטחוניות, המוסד, השב"כ, גם כן שירותי המודיעין, הצבא. ורפאל תמיד הדהימה אותי. אמרתי, רפאל, איך אני יכול לסרב? זה המקום, מבחינה מדעית טכנולוגית, הכי מעניין בעולם, הכי מתקדם בעולם והכי מעניין בעולם. רפאל זה נהר של פיתוחים ורעיונות כל הזמן, זה גם שמורת טבע ציונית. באמת, בלי לזלזל בגופים אחרים או בתעשיות ביטחוניות אחרות, זה שמורת טבע ציונית. אז הסכמתי לקחת את התפקיד של יו"ר רפאל, והיא מאוד גאה, אבל התחלתי לכתוב את הספר הזה. כספר שיש בו אלמנטים אוטוביוגרפיים, אבל הוא לא ספר אוטוביוגרפי או סיכום רגיל. ניסיתי בספר הזה לעשות את מה שבקורביי וקרוביי חשבו שהוא בלתי אפשרי. לכתוב את הספר הכי רציני, עם תובנות פילוסופיות, על האקטואליה הישראלית, על איך מדינת ישראל מתנהלת, ממשלה, כנסת, יחסי צבא, מדינה, כלכלה לאומית, מדינאות בינלאומית. בצד אחד, אמרתי לעצמי, אני כמו מה שקיסינג'ר עשה בארצות הברית, אני יכול לעשות פה. קיסינג'ר, כשאתה קורא את הספרים שלו, אז מצד אחד זה כמו שר חוץ או יועץ לביטחון לאומי אחר. מצד שני, אתה מרגיש את העומק האקדמי, שהוא הגיע כפרופסור מהרווארד. כן. אמרתי לעצמי, אני כפילוסוף בישראל יכול לכתוב ספרים שיש בהם את האקסטרה מייל, את הדבר הנוסף שנותן גם איזה עומק מחשבתי, אסטרטגי, פילוסופי לדברים, ולא רק מתאר מה היה ומי נגד מי ומי אמר למי. זה גם הופך את קיסינג'ר, אם אני לא טועה, לדעתי, לעל זמני אולי. זאת אומרת, אפשר ללמוד אותו בלי קשר לאקטואליה בכלל. נכון, אני קראתי כמה פעמים, אני חושב, את רוב ספריו. מצד שני,
אני מאוד אוהב את הסדרה הבריטית יס מיניסטר ויס פריים מיניסטר, וגם את אפרים קישוט. ופתאום שישבתי לאחור ואמרתי, אני מסיים עכשיו את הקריירה הפוליטית, שאתה בפנים, זה הכל ויכוחים פוליטיים וקרבות, ואתה מנסה להזיז ולמנוע וזה, והתקשורת יורה עליך, והאופוזיציה יורה עליך, או החברים שלך מהקואליציה יורים עליך, זה בכל הכיוונים זה תמיד, כן? אבל פתאום נשענתי אחורה וראיתי את הצד הקומי של כל הדברים. פתאום אמרתי, רגע, זה יס מיניסטר, או זה מהלכונים של אפרים קישוט. ואמרתי לעצמי, אני אעשה את הבלתי אפשרי, אני אנסה לכתוב את הספר הכי רציני, וגם הכי מצחיק ומשעשע, על מדינת ישראל, על ההתנהלות של מדינת ישראל ב-20-30 שנים האחרונות, ובכלל. כן. ולכן קראתי זה הקומדיה הממשלתית. והמחמאה שאני הכי נהנה לקבל על הספר, שאנשים מספרים לי שהם התפוצצו מצחוק בחלק מהפרקים. או בשבוע הספר שחתמתי על הספרים, באו המון אנשים ואמרו, אשתי או בעלי, שאל, למה אני צוחקת פתאום? אני קורא את הספר, אני צוחקת. אני אמרתי לו, תקרא גם אתה, תצחק גם אתה. כן. לא, אני חושב שאפילו אם יורשה לי, כן? שיש פה משהו נוסף, שזה גם העניין של להגריך דברים, אתה יודע, במרכאות סאטירי, באופן סאטירי, דברים רציניים, ואירועים כמו דמויות שאנחנו לוקחים באופן נורא אישי, ופתאום לראות את זה במבט הזה, זה נותן גם אפשרות לראות את זה בתמונה מלאה. כן. כן. אז זה, תראה, למשל, אחד הנושאים המרכזיים, בהמשך לנושאים שדיברנו עליהם, זה נושא הביטחון לאומי בספר. למשל, כל הסוגיה של מחדלים מודיעיניים. איך הם נוצרים? למה יש מחדלים מודיעיניים שיש לך את המודיעין ואת האנשים הכי טובים בעולם, את הטכנולוגיות הכי מתקדמות בעולם במודיעין, ובכל זאת הופתענו ב7 לאוקטובר, והופתענו גם במקומות אחרים. מי צריך להוביל את המערכת הביטחונית, את בניין הכוח, הצבא, או הדרג הצבאי או הדרג המדיני? מה צריך להיות היחסים ביניהם? כל הסוגיות הללו נידונות בספר. כן. אחת הדוגמאות המרכזיות, זה בעיקר רלוונטי לתקופה שהייתי יו"ר ועדת חוץ וביטחון, שאז היו לי קרבות שין בשין עם צה"ל ומערכת הביטחון, כי אני רציתי לבדוק, לחקור, להתערב בכל מיני דברים, והם תקפו אותי וניסו להתגונן ולמנוע את זה. אבל זה נכון גם, יש כמה גם אירועים בתקופה שהייתי שר, בדיוק בתחום הזה. אז למשל, אחד מהאירועים, אני מוניתי ליו"ר ועדת חוץ וביטחון, בהתחלה ליו"ר ועדת משנה בכלל, לתפיסת בניין הכוח, שהייתי חבר כנסת צעיר. והזמנתי את מפקד חיל הים לוועדת המשנה. לדון בים כעומק אסטרטגי של מדינת ישראל. איך אפשר להרחיב, אנחנו מדינה כל כך קטנה וצרה, למה צריך עוצמה ימית ויכולת לנפק עוצמת אש מהים לתוך היבשה, לעומק היבשה. והחלטתי שזה נושא מרכזי של ועדת המשנה. הייתי חבר כנסת 1.5 שנה בכנסת. הזמנתי את מפקד חיל הים, יום לפני זה מודיעים לי שהרמטכ"ל אסר עליו לבוא, כי הוא זימן אותו לדיון אחר. אמרתי, מה, קבענו מראש? מה, הרמטכ"ל ככה מבטל דיון בכנסת? אם יש נסיבות חירום, בסדר, אבל ביקשתי לבדוק את זה, אמרו, לא, אין שום נסיבות חירום, אבל הרמטכ"ל מתעקש שהוא לא יכול לבוא. אמרתי, מה זאת אומרת? זה אנטי-דמוקרטי כמעט. תבהיר להם שהוא חייב להגיע. נכון, אצלנו אין את המנגנון הזה שיש בארצות הברית, שאם מזמנים אותך לוועדה בקונגרס, זה עבירה על החוק לא להופיע. כן. כלומר, קצין בארצות הברית, אין דבר כזה שהוא אומר, אבל קיבלתי פקודה מהרמטכ"ל לא להופיע. הוא עבריין, זה עבירה על החוק לא להופיע. מזמינים אותך לעדות, זה נקרא ספינה, אתה חייב להופיע, זה זימון. עד אצלנו לא, אבל הרמטכ"ל היה מופז, והוא עקשן גדול, לא נתן לו להופיע. אני כתבתי לו מכתב, שזה פעם ראשונה ואחרונה שקורה דבר כזה. איימתי עליו אפילו פנייה לבג"ץ. ואז אני מתאר את האפיזודה, הוא מגיע לוועדת חוץ וביטחון, אני חדש בוועדה, חבר כנסת צעיר, עוד לא יו"ר הוועדה. ואני הולך במסדרון, ופתאום הוא מופיע עם פמליה אדירה של קצינים. פתאום אני אומר לעצמי, מה זה? זה כמו נפוליאון בונפרטה, או יוליוס קיסר, זה ככה, כן. והם שניהם נזהרים משני הצדדים, לא לעבור אותו, כן? כמו ישו והשליחים, כן. אני זז הצידה, כי הם רונסים את כל המסדרון הזה. ומתחיל הדיון בוועדה,
ואז הוא רואה אותי. הוא מברך אותי, כי רק נכנסתי לוועדה, התפנה לי מקום בוועדה, ואז הוא אומר לי, אתה גם כתבת לנו איזה מכתב, נכון? היה משהו. אחד הקצינים לוחש לו, משהו בעניין מפקד חיל הים, כן, באמת, אני לא יכול עכשיו לפרט, היינו זקוקים לו באותו בוקר, אבל אני מבטיח לך שאנחנו לא מזלזלים בוועדה, ושאנחנו נשתף פעולה והכל. אתה יודע, כי בדרך אגב כזה, כן, כן. ואז מסתיים הדיון, ויו"ר הוועדה, שאול מרידור, שנורא פחד מההתנגשות הזאת, ביני לבין הרמטכ"ל, כי יו"ר ועדת משנה אומר לי דווקא עבר בשלום. אני אומר לעצמי, מה זה? יו"ר הוועדה אומר לי דווקא עבר בשלום, דרך אגב, ועדה מצוין, מאוד אינטליגנטי, דן מרידור. כן, דן מרידור, זהו. כן, לא שאול, שאול זה הבן שהיה מנכ"ל מצטיין אצלי במשרד האנרגיה. אני אומר, מה, איזה מין כנסת אנחנו? מה זה עבר בשלום? הרמטכ"ל לא איים על הכנסת? לא הקיף אותנו בטנקים? לא עשה לנו, לא רשם לנו, הרמטכ"ל היה צריך להגיד דווקא עבר בשלום. הייתי בדיון בכנסת, כעסו עליי, בסוף נגמר בסדר, לא הכנסת. אמרתי לעצמי, יום אחד אני אהיה יו"ר ועדת חוץ ביטחון, מי שיגיד פה דווקא עבר בשלום זה הרמטכ"ל ולא אני. וכך היה. שנה אחר כך, מוניתי ליו"ר ועדת חוץ וביטחון. והקמתי ועדת חקירה לבדוק את הכישלונות המודיעיניים בעיראק ובלוב. כי אנחנו, כמו האמריקאים והבריטים, ב-2003 היינו בטוחים שלסדאם חוסיין יש טילים בליסטיים עם נשק כימי, התכוננו, השקענו גם מיליארדים במוכנות של העורף, חלוקת מסכות אב"ח, גיוס מילואים אפילו. בסוף המלחמה הסתבר שלא דובי ויער, לא היה כלום, כולם טעו. כן. גם אמ"ן והמוסד שלנו, טעו והטעו מדינה שלמה. אני הקמתי ועדת חקירה, לא חיכיתי לאף אחד. בתוך ועדת חוץ וביטחון, חשבתי שזה המנדט שלי, המוסד קיבל את זה יפה, צה"ל ומערכת הביטחון ניסו לטרפד את זה, התחילו מלחמת עולם נגדי. המזל שלי היה שבתקופתי כיו"ר ועדת חוץ וביטחון, היה לי גיבוי על מפלגתי, מהימין ועד השמאל, מיוסי שריד בשמאל במרץ, עד אריה אלדד ואפי יתם בימין, מחיים רמון ועד אורי אריאל. כל הוועדה, 17 חברי כנסת, מכל המפלגות, שמו את המחלקות הפוליטיות בצד, ונתנו לי גיבוי בניהול ועדת חוץ וביטחון. כמו שצריך שיקרה. כן, גם שהיה מאבקים, ולכן כן. הצלחתי להתגבר על הרמטכ"ל ועל שר הביטחון, ולחייב אותם לבוא לוועדה, ולהניח את המסמכים, והוועדה עבדה. ואנחנו מדברים על שנת 2003, בואכה 2004. ותוך כדי עבודה על המחדל המודיעיני בעיראק, על הטעות הנוראית, כן. נכון שלא עלה לנו בחיי אדם, כולם אמרו, מה אתה חוקר? אף אחד לא מת. האמריקאים איבדו 5,000 חיילים, לא אנחנו. אמרתי, מה, אני צריך לחכות לאסון? לטרגדיה? אנחנו חוקרים כדי להפיק לקחים, לא כדי לחפש אשמים, כדי להפיק לקחים גם. להפך, נכון לחקור ולבדוק את עצמנו, גם שאף אחד לא נהרג, אלא רק אמריקאים נהרגו שם. תוך כדי שאני בודק את המחדל המודיעיני, שהיה מחדל מודיעיני, חמור לגבי נשק לא קונבנציונלי, נכון שפה זה הייתה הערכת יתר, חשבו שיש התכוננו, בסוף לא היה כלום, אבל זה חוסר ידע. זה הצד השני של המטבע, זה הערכת חסר. זהו, כן. זה השערות שמוצגות כאילו אנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים, ובפועל אתה לא באמת יודע, אין לך מידע מוצג. ותוך כדי שאני בוחן מה בדיוק קרה שם, ומה צריך לשפר, זה 2003, כולם מתחילים לדבר על פרויקט הגרעין של איראן. בכל העולם, לא רק בישראל. יש תצלומי לוויין של האתר ההשערה בנתנז, ואחר כך גם על החפירות בקום, וכולם מתחילים לדבר על מה עושים עם הגרעין האיראני. ואני קולט שלא רק באיראן, אלא כנראה גם בסוריה יש פרויקט גרעין סודי. שאף אחד לא מדבר עליו ואף אחד לא מכיר אותו. אני מגיע למסקנה שבהסתברות גבוהה יש בסוריה פרויקט גרעין חשאי. ואני אומר לעצמי, מה, אנחנו מסתכלים על איראן, אולי נצליח למנוע את הגרעין האיראני, אבל
אם לא ניזהר, נקבל פצצת אטום מסוריה. וזה כל כך מדאיג אותי, שבאפריל 2004, אני כותב מכתב דחוף לראש הממשלה שרון, סודי ביותר, עם העתקים לראשי מערכת הביטחון, ואני מזהיר אותו שייתכן שיש מחדל מודיעיני בסוריה, שיש שם גרעין ואנחנו לא רואים אותו. זה מתוך הסקת מסקנות ממה שאתה מבין כבר בוועדה ההיא? כן, ואני מפציר בו לעשות דיון בנושא. ואז בקיץ 2004 אנחנו מפרסמים דוח סודי, יש דוח גלוי, עוסק בעיקר במחדל בעיראק, דוח סודי. בדוח הסודי יש פרק שלם שנקרא סבירות גבוהה לגרעין בסוריה. וזה המסמך הראשון אי פעם בישראל שמזהיר מפני גרעין בסוריה. בשעה שאמ"ן והמוסד כל הזמן אומרים שאין. ואני מכיר את המגמה של לזלזל. אנחנו חברי כנסת, מה אנחנו מבינים? אני כולה הייתי סמל בגולני, גדוד 12 בגולני. מה אני יכול להתחרות עם ראשי אמ"ן והמוסד? הם באמת משקיעים בזה עשרות שנים, למדו, התמקצעו, השקיעו בזה, כן, זה הם מקצוענים, אני לא. ואני מכיר את המגמה של לזלזל בפוליטיקאים ובחברי הכנסת. זה כמו לזלזל בתצפיתניות. מה הן כבר יודעות? תצפיתניות יושבות שם בקו. לא צריך להתייחס יותר מדי ברצינות. אז ככה גם היה נטייה לזלזל בחברי הכנסת. ואני מחליט שאני לא אתן להם לזלזל בזה. הוצאתי מסמך. עכשיו, ראש אמ"ן וראש המוסד התייצבו בוועדת משנה למודיעין ושירותים חשאיים, אני מתאר את כל זה בפירוט בספר, כל 4 חודשים, מעבר לדיונים הרגילים, רק לדיון על גרעין בסוריה. מה הם יודעים? מה אפשר לדעת? מה עוד כדאי לעשות? האם יש או אין? מה? אני לא אתן להם לברוח מהעניין הזה, זה מדאיג אותי, אני אומר, יברחו בסוף, יש שם גרעין. ואחד הרגעים הכי דרמטיים בספר, שאני מתאר את הדיון הראשון, את הישיבה הראשונה, ועדת משנה זה מאוד מצומצם, זה 5 חברי כנסת בראשותי, עם יועץ המודיעין שלנו, שהיה ראש המוסד לשעבר, שבתאי שביט, זכרו לברכה, שנפטר לפני כשנה או שנתיים. אנחנו יושבים שם, ומקבלים את ראש אמ"ן, ושעתיים אחר כך צריך להיכנס ראש המוסד. ראש אמ"ן זה האלוף פרקש, בן אדם רציני ואינטליגנטי, מופיע עם כמה תתי אלופים ואלופי משנה, פמליה שלמה, יושב. אני מציג את התזה. מה מדאיג אותנו גרעין בסוריה, ולמה אנחנו דורשים מהם לתת לזה תשומת לב. ואז הוא עונה לי כך, זה לשמחתי הצנזורה אפשרה לתאר ממש את השיחה הזאת. הוא אומר לי כך בתגובה, אדוני הפילוסוף, הוא לא התכוון למחמאה באדוני הפילוסוף, כן? אדוני הפילוסוף, מודיעין זה מקצוע. יעני, מי אתה? צריך להיות מקצוען במודיעין כדי להבין שמה שאתה אומר לנו הוא בלתי אפשרי. אני מודיע לך בתוקף סמכותי המקצועית כראש אמ"ן. א', אין תוכנית גרעין חשאית בסוריה. ב', אילו היו מנסים להקים אחת כזאת, היינו רואים את זה מיד. אז אתה מבקש שאני אשקיע עכשיו משאבים ולחפש משהו שלמיטב הכרתנו לא קיים וכולי. טוב, אני התעצבנתי קצת, נפגעתי גם, אדוני הפילוסוף, כאילו מי אתה? הוא ממש אתה לא מקצוען מודיעין, אתה סמל בגולני, מה אתה רוצה ללמד אותנו על כור בסוריה? ועניתי לו ככה, אדוני האלוף, ממש השתמשתי באותו, אני לא מקצוען במודיעין, אני כולה הייתי סמל בגולני, בגדוד 12, ובמילואים סמל ראשון באלכסנדרוני, העלו אותי לסמל ראשון במילואים. אבל, כמו שהזכרת, אני במקרה דוקטור לפילוסופיה. ואתה יודע מה? צריך להיות מקצוען בפילוסופיה לדעת להטיל ספק. וכפילוסוף אני מטיל ספק גדול ביעירות ובשחצנות שלכם. ואני מזהיר אותך, שאם אתם תתעלמו מהעזרות שלנו, עשוי, אני לא יודע בוודאות, עשוי להיות פה מחדל מודיעיני יותר חמור מ-73, כי אתם מסתכלים על איראן ונקבל פצצת אטום מסוריה. יוצא ראש אמ"ן, נכנס ראש המוסד מאיר דגן גם הוא עם פמליה שלמה, אבל השיח שמתפתח שונה לחלוטין.
אני שב ומציג בקצרה את התזה לגבי סוריה, ואז הוא אומר לי ככה, אדוני היושב ראש, אנחנו לא רואים שום דבר בסוריה, אנחנו יושבים שם טוב מאוד, לא, אנחנו לא אמן, התייעצנו גם עם האמריקאים, עם ה-CIA, עם הבריטים, עם ה-MI6, השירותים המקבילים לנו, אף אחד לא רואה גרעין בסוריה, וכולם חושבים שגם סוריה מדינה חלשה מדי, כלכלית ומדעית, כדי להרים פרויקט. סוריה זה לא איראן, אפילו לא עיראק. אבל חלילה לי כראש המוסד, להתעלם או לזלזל בעובדה, שיו"ר ועדת חוץ וביטחון, וועדת המשנה, שכולה הייתה כבר איתי ביחד, מזהירים אותנו בפני מחדל מודיעיני. אנחנו ניקח בשיא רצינות האזהרות שלכם, למרות שאנחנו רואים את התמונה בצורה אחרת. אנחנו נציג לכם תוכנית מודיעין מיוחדת, כי אנחנו גם באנו ואמרנו, איך אולי זה מוסתר, למה לא עלינו על זה עד היום? איך אולי זה מוסתר בצורה שונה מהמקובל? אנחנו נכין תוכנית מודיעינית, אנחנו גם נצטרך להשקיע בזה משאבים וכסף, ונציג אותה גם כאן, ואנחנו נהיה מסוגלים תוך שנתיים לתת תשובה יותר רצינית וממוסמכת ומבוססת, אם יש או אין גרעין בסוריה. הפוך לחלוטין, כן? מצה"ל, התחושה היא, מה אתם בכלל? מה אתם תתערבו לנו בסדרי עדיפויות? תגידו לנו על מה להסתכל, תגידו לנו, מה אתם מבינים? ומה המוסד חלילה לנו לזלזל. אנחנו לא יכולים להתעלם. ואכן, שנתיים אחר כך, קצת פחות, המוסד, בזכות ההיערכות המחודשת שלהם, גילה את הכור בסוריה באמצעות מבצע מודיעיני, על אדמת אירופה, יותר מזה אני לא יכול להגיד, והכור הזה הופצץ ב-2007. אבל זה, אני סיפרתי סיפור אחד, זה בזעיר אנפין, זה לאורך כל הקו, זה אחר כך מול מלחמת לבנון הראשונה, השנייה, שאנחנו מזהירים, ועדת חוץ וביטחון, מזהירה, אין מוכנות לטיפול בנושא הטילים של החיזבאללה, והצבא לא רוצה לעסוק בזה בכלל, מה פתאום מלחמה וזה, זה ויכוחים על בניין הכוח, כן, האם צריך יותר טילים, חיל ים, אפקטיבי או לא, האם צריך מטוסי חמקן או יותר מטוסי F-15, יותר מטוסי חמקן. זה לאורך כל הדרך יש את המתח הזה, והשאלה, האם הדרג המדיני הוא רק חותמת גומי של הצבא, או שהוא מאתגר את הצבא, הדרג מדיני זה גם ממשלה וגם כנסת, ואפילו משפיע בנושאים דרמטיים, למרות שהוא באמת פחות מקצועי. אבל ככה זה בכל העולם, גם בארצות הברית, חברי קונגרס וסנאט, או בבריטניה, חברי פרלמנט, או בגרמניה, פחות מקצועי מהגנרלי. ועדיין, בדמוקרטיות, הדרג המדיני צריך להיות זה שמוביל במידה רבה את התהליכים האלה. זה גם בהקשר פשוט של, הוא הדבר היחיד שמייצג את העם אל מול אותם גורמים. כביכול, בהיותו נבחר. אבל גם נגעת בספר באופן דומה עם בג"ץ, באמת, עם דברים במערכת המשפט, אבל שלא ניכנס אליהם עכשיו, אבל שכן, המגמה הזאת שאתה מדבר עליה, מרגיש לי שנורא רלוונטית לימים אלו, לשחצנות, היעירות בעצם של הדרג הצבאי, בשונה אולי באמת מהמוסד, ועל ההשלכות הקטסטרופליות של הדבר הזה. אתה יודע, ברמתך, כמה שאתה מוכן להתייחס לזה, ובאיזה אופן שאתה רוצה. תראה, קשה להגיד, כי יעירות ושחצנות ברמה מסוימת זה בילט אין לכל צבא. צבא לא יכול בלי מידה מסוימת של יעירות ושחצנות. אבל למה המוסד הגיב באופן כזה? לא, המוסד הוא לא צבא, יכול להיות שזה חלק מהסוד. למה? אני אגיד לך. איך נבחן מפקד צעיר? מי זה מפקד צעיר? זה מפקד שהחיילים מרגישים שהם סומכים עליו. שהוא משדר להם שהוא ידע מה לעשות, שהם יכולים ללכת אחריו באש ובמים, הוא יוציא אותם מכל זה, הוא ידע בכל מצב. זה תכונה של מפקד טוב, שבאמת החיילים סומכים עליו. כן, ביטחון עצמי. כן, מפקד טוב מקרין המון ביטחון עצמי. והגבול בין ביטחון עצמי לבין שחצנות ויעירות הוא גבול לא ברור. אין גבול אמיתי. ואז אתה הופך ממפקד מחלקה למפקד פלוגה. ושוב, הפלוגה הולכת אחריך, ומפקד גדוד, ואתה מקרין ביטחון, זו תכונה חשובה מבחינה צבאית להקרין ביטחון. מעניין ממש. אז אתה גדל כל הזמן
ומתקדם בתפקידים, בין השאר בזכות העובדה שאתה מקרין ביטחון ונוסח תחושה של ביטחון על הסביבה, ותחושה שאפשר לסמוך עליך, שאתה יודע מה אתה עושה, אתה מבין, אתה יודע יותר, אתה זה. ואז אתה מגיע לדרגות הגבוהות, של אלוף או תת-אלוף חבר במטכ"ל, ופתאום אתה צריך קור טוב של ספקנות, ושל צניעות אינטלקטואלית אולי. אבל אתה כבר לא חונכת בדרך הזאת, אתה חונכת כל הזמן, שהפגנת ביטחון עצמי זה המכשיר שמקדם אותך קדימה. לכן, קודם כל, המחלה הזאת, אני אומר אפילו במרכאות כפולות, כי זה אולי הכרח בעל יגונה של ביטחון עצמי, שגובל בשחצנות ויהירות קיימת בכל הצבאות בעולם. מעניין ממש, ברשותך. אנחנו את עצמנו כל הזמן, אנחנו לא יכולים להסתמך על התראה מודיעינית. חשבתי שאתה אומר ללכת לסכל את האירוע, כמו סוריה. על זה היה ויכוח ב-2014, מהלך צוק איתן. כן. אני ועוד 4 שרים בקבינט, שזה גלעד ארדן, נפתלי בנט, אביגדור ליברמן, והשם המפתיע הנוסף זה ציפי לבני. אנחנו 5 דרשנו, אחרי שבועיים בצוק איתן, שירו על כל הארץ, וצה"ל התייחס לזה כמבצע, נגבה מחיר וכולי, הם מכים בנו, נקה בהם יותר חזק. אני כל הזמן אמרתי, זה לא מבצע, זה מלחמה, צריך להתייחס לזה כמלחמה, יורים טילים פה על כל הארץ, בן גוריון נסגר אז. יורים טילים גם על ירושלים, זה כבר לא תקריות. גם במזרח התיכון צריכים להבין שאין מצב שיורים טילים על מדינת ישראל ואנחנו מגיבים. זה מלחמה, עם כל התוצאות, נכון, קשה לנו, אבל גם להם. ושנית, אמרתי, צריך לגדוע את התהליך של בניין הכוח של החמאס. אז לא היו 40,000 לוחמי חמאס, היו איזה 8,000 או 10,000. הרבה פחות, גם לא היו כל המנהרות. ובאמת, 5 שרים, טבענו דיון בקבינט, שצה"ל יביא תוכנית להכרעה, לא רק לגביית מחיר, וחידוש ההרתעה, אתה יודע, וחיזוק ההרתעה, אלא להכרעה. אני כל הזמן אמרתי, לא תהיה ברירה, חייבים להכריע את שלטון החמאס, כי זה גם, הם שוברים את תפיסת הביטחון של ישראל. תפיסת הביטחון של ישראל הייתה שבארץ ישראל המערבית לא יהיה צבא של ממש. הם בונים שם צבא של ממש. עם יכולות פשיטה קרקעית, עם יכולות רקטות, יכולות ארטילריות. זה צבא, זה מערך צבאי. צריך לעצור את זה. ואז באנו באותו לילה, והצבא, בוגי יעלון כשר ביטחון, גנץ כרמטכ"ל, סגן הרמטכ"ל, כל בכירים, הציגו את מצגת הבלהות המפורסמת, שכיבוש עזה, נדמה לי שזה היה אפילו רק העיר עזה לבדה, לא כל הרצועה, יעלה ב-500 הרוגים. חללי צה"ל, למרות שהחמאס היה אז קטן בהרבה, והמחיר הוא באמת כבד מנסור, אבל לא רק שנשלם ב-500 הרוגים, באלפי פצועים, שכרנו יצא בהפסדנו. כי אם אנחנו נשמיד שם את שלטון החמאס, אז קודם כל נצטרך לשלוט ברצועה איזה 2 וזה יעלה סכומים עצומים, כי נצטרך לדאוג לחינוך, לבריאות, לרווחה של תושבי הרצועה, למזון, לכל הדברים, על חשבוננו, על חשבון אזרחי ישראל. אבל ב', אם לא יש שם חמאס, כשלטון מרכזי, יש שם כאוס. ויהיו המון ארגוני טרור קטנים, אל-קאידה וכו', ואז לא יהיה מי לשחק את משחק ההרתעה. כל פעם יראו כמה רקטות, למי תגיב, זה יראה לך חמולה מרפיח, זה חמולה מחניון, זה חמולה משכונת רימל בעזה. כלומר, הציגו בעצם את זה כמעט כיתרון, שיש שם כוח אחד חמאס, שאפשר לפעמים קצת לשבור לו את הראש, והוא ירסן את האחרים. אז אמרו, גם נאבד 500 חיילים, גם המצב יהיה יותר קשה מהיום, כי לא יהיה שלטון מרכזי אחד שאיתו אפשר לשחק במשחקי החילופי מהלומות והרתעות, אלא המון קבוצות שלא נדע מה לעשות איתן. וגם מצרים וירדן כנראה יבטלו את הסכמי השלום. לא בטוח, אבל כנראה הם לא יוכלו לעמוד בתמונה הזאת שצה"ל נמצא במרכז עזה. בסוף הערב, נתאר את זה גם, יש את זה פרק בספר, ראש הממשלה שואל את 5 השרים, אני הייתי אז משקיף דרך אגב, היה איזו רוטציה בליכוד, כל פעם, אבל זה אותו דבר, חבר משקיף, אתה רק לא משתתף בהצבעות, שאין הרבה בקבינט. הוא שואל את 4 השרים שהם חברי קבינט, אם הם רוצים הצבעה. הם כולם אומרים, טוב, לאור המצגת החריפה, וכל ראשי מערכת הביטחון התנגדו, אמרו לי, כיבוש עזה, הכרעת החמאס, הנזק יעלה על התועלת, לא שווה לנו, גם נשלם מחירים, אבל לא שווה פשוט להכריע את החמאס. עובר את כולם אומרים שהם כל 4 שהם רוצים לחשוב עוד פעם לאור הזרות של צה"ל, באמת קשה לקבינט לקבל החלטה הפוכה לחלוטין, שהצבא לא רק אומר שהוא חושב שזה לא נכון, אלא הוא מזהיר שזה קטסטרופה, שזה אסון.
ולי הוא לא נתן רשות דיבור, כי אני כאילו לא הייתי בעל זכות הצבעה, כי הייתי משקיף. אז אני מרים את היד, זה היה באמצע הלילה כבר, בקריה בתל אביב, ב-2014 בצוק איתן. אדוני ראש הממשלה, אני אומר לו, סליחה, אין לי זכות הצבעה, אבל יש לי זכות דעה. אני דורש, תיתן לי להביע את דעתי. טוב, הוא אומר לי, אבל מה דעתך? מה עמדתך? למרות כל מה שנאמר פה, אני עדיין חושב שאנחנו חייבים להכריע את החמאס בעזה עכשיו. אנחנו לא יכולים להתעלם איזה שיורים טילים על כל המדינה, זה מסר מסוכן, שאנחנו מתייחסים לזה כמבצע ולא כמלחמה. ובעיקר אנחנו צריכים לעצור את התהליך של בניין הכוח, כי אם לא נעשה את זה עכשיו, בעתיד זה יעלה לנו יותר ביוקר. אמרתי, אני מכבד את מי שחושב אחרת, כי האזהרות שהוזהרו פה, אני לא יודע לשלול אותם. אני חשבתי שאפשר לכבוש את עזה בצורה אחרת, במחירים יותר נמוכים, אבל לא יודע לשלול לחלוטין את האזהרות שהועלו. ובדיעבד, אני באמת לא הייתי בטוח אז. כן, הנטייה שלי הייתה, כן, עדיין חשבתי שצריך להכריע את החמאס, אבל לא יכולתי להגיד שאני שולל שהעמדה השנייה היא של זרועות הביטחון היא מטומטמת, כן? הבנתי את העמדה שלהם, את הזרות שלהם. בדיעבד כמובן, שאם היינו מכריעים את החמאס ב-2014, היינו מונים את הטבח של 7 לאוקטובר, מצבנו היה יותר טוב. כן. אבל זה חלב שנשפך לצערנו. ודם גם. לגמרי. טוב, יש לי פה עוד מיליארד שאלות רק על הדבר הזה, אבל אנחנו כבר שעתיים בפנים. אני רק רוצה להגיד אבל על הספר, כדי לא להטעות את האנשים, דיברנו בעיקר על הצד הביטחוני, אבל בספר יש גם תיאורים נרחבים על הסוגיות הכלכליות המרכזיות, איך מדינת ישראל מתנהלת כלכלית, איך הומצא התקציב הדו-שנתי, החדשני בקנה מידה עולמי, איך התקבלנו ל-OECD, איך התגברנו על המשבר הכלכלי, וגם מדיני, למשל, אחד הפרקים שלא ידועים, שאני מתאר בספר בפוטרות, זה איך התוכנית הרוסית-אמריקאית לפירוק הנשק הכימי של סוריה, ב-2013, הייתה בעצם תוכנית שלי ושל תת-אלוף קופרווסר. אני כשר אסטרטגיה, והוא כמנכ"ל שלי, אנחנו בעצם איבדנו תוכנית, ומכרנו אותה לרוסים ולאמריקאים, שהם ישתפו ביחד פעולה, לחיסול הנשק הכימי בסוריה. עכשיו, אני רק חושב לעצמי, אם הנשק הזה היה נשאר 1,300 טון של גז עצבים, סבירות גבוהה שהיו משתמשים, שאסד קרס, שהיה כאוס מוחלט אחר כך בסוריה, או שזה היה מגיע לארגוני טרור, אל-קאידה וכו', שעכשיו היו יושבים שם נשק כימי מאיימים עלינו, אולי גם משתמשים, או שאסד עצמו, לפני שהוא ברח, היה משתמש בזה נגדנו. לגמרי. אז זה הוצג בזמנו בעולם כתוכנית של אובמה ופוטין, של ארצות הברית ורוסיה. בספר אני חושף מאחורי הקלעים שזו הייתה תוכנית ישראלית, שאנחנו גיבשנו, כי חששנו מהנשק הכימי בסוריה, בגלל מלחמת האזרחים, חששנו שיאיימו עלינו, אפילו שישתמשו נגדנו. אנחנו מכרנו את התוכנית הזאת לרוסיה וארצות הברית ביחד, ונתנו להם לקחת את כל הקרדיט עליה, ובספר אני חושף איך זה נעשה מאחורי הקלעים. כן, מדהים, בהחלט. יש פה גם צד מדיני, לא רק ביטחוני, וגם כלכלי וגם... לגמרי, מומלץ, וזה יהיה פה באמת בפירוט לכל מי שמעוניין לרכוש, כמובן. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, שמשהו שהשארנו מאחורה, ואני רוצה להבין אותו רק יותר לעומק את עמדתך בנושא. עניינה באמת, האם רפאל אי פעם תיסחר בבורסה? האם זה משהו שעלול להטיב, או שאנחנו צריכים לשמור על רפאל באמת ממשלתית, מדינית? אני בעד הפרטה של רפאל. נכון שרפאל, איך אמר לי פעם אחד בחירת מערכת הביטחון, אנחנו נאשר להפריט את המוסד לפני רפאל. כי רפאל באמת אין כמותה בעולם, זה תעשייה ביטחונית שמתנהלת כמו מוסד מחקר אקדמי ברמה הכי גבוהה, ואין לזה אח ורע בעולם כולו, לא בארץ, בעולם כולו. אבל אני חושב שכמו שהאמריקאים בארצות הברית, כל החברות, תעשיות הביטחוניות הן פרטיות, כלומר ציבוריות, נסחרות בבורסה וכו', והם יודעים להגן על הסודות שלהם. כן, לוקיד מרטין, בואינג, רייטיון, נורתרופ גרומן, כן. ג'נרל דינאמיס, הם מחזיקים בסודות של ארצות הברית הכי כבדים, והאמריקאים יודעים איך להגן על הסודות, למרות שזה לא חברות ממשלתיות, אלא
פרטיות ציבוריות. הם נותנים להם בעצם לדאוג לאינטרסים של עצמם, ובכך לשמר את לא, לא, אבל הם על דברים סודיים, יש מערכת שלמה של פיקוח והגנה, עם מידור, עם זה, הם יודעים איך להגן על הסודות. כלומר, אם רפאל תופרד באופן מלא או חלקי, זה לא אמור לפגוע ולא צריך לפגוע בהגנה על הסוד, על דברים שהם באמת מה בהקשר אבל מאוד מאוד סודיים. לא העניין הסוד והסיווג, אלא עניין התועלת עבור אזרחי ישראל. גם את זה אפשר להכניס להגדרות. וחוץ מזה, אני חושב שהתהליך הזה הוא צריך להיות תהליך הדרגתי. אתה בהתחלה, המדינה אולי שומרת 50% בידיה, ומניית זהב, ואחרי כמה שנים רואים אם אפשר להרחיב את זה או לא. אני חושב שגם יכולה להיות פה הכנסה עצומה למדינה, כי רפאל, גם תעשייה אווירית, רפאל יסחרו בעשרות מיליארדי דולרים, כלומר המדינה תקבל הכנסות גדולות שהיא זקוקה להם עכשיו. כן. אם היא תמכור מחצית מרפאל, זה עשרות מיליארדים שיכנסו לקופת המדינה, שיקטינו את הגירעון, שיקטינו את החוב. אותו דבר עם תעשייה אווירית. המדינה תרוויח במכה הראשונה. החברות האלה יהפכו ליותר יעילות. תרד מהם חלק מהבירוקרטיה הממשלתית בעקבות ההפרטה. ועל הסוד אפשר להגן. כן. לכן אני סך הכל בעד. מרתק. טוב, אנחנו מרגיש לי שאנחנו יכולים להמשיך עוד 7 שעות, אבל בהחלט... אז נוכל עוד כמה חודשים לקבוע סבב נוסף. בשמחה רבה. תודה רבה, יובל שטייניץ, היה מרתק מאוד. תודה לך.